כאן מגוש עציון, אנחנו נמצאים ממש על גג המתנס, במה שמכונה הגבעה הצהובה בגוש עציון. בשעתיים הקרובות אתם תכירו את גוש עציון מקרוב, נדבר על החלת הריבונות, על הקשיים והאתגרים והדברים הנפלאים שיש לגוש עציון להציע לכם, לחברה הישראלית כולה. אתם יודעים, אנחנו בסוף יולי, נמצאים לנו כאן בשמש, אבל נעים. ככה זה בגוש עציון, זה באמת אוויר הרים צלול קיין, ואיתי שלמה נאמן, ראש המועצה, שלום. ערב טוב, אפשר לקרוא לאייטם הזה גוש עציון על גג העולם. על גג, לחלוטין על גג העולם. אז מי שמכיר את התמונה המפורסמת של המגדל הזה מאחוריי, אולי תספר לנו מה זה? זה, האמת שיש הרבה כאלה בארץ, זה מגדל שהוא מייצר לחץ מים לכל האזור. אנחנו נמצאים בהר ובדי בנקודה גבוהה, המים עולים ואז הם יורדים ליישובים כאן. יפה, אז זה מאחורינו המגדל הזה. בוא נדבר רגע על גוש עציון במספרים, ככה שנכיר. אני יודעת שעכשיו שאנחנו נמצאים באזור של המועצה, בתי ספר, מתנס, זה בעצם היישוב הגדול ביותר בגוש, נכון? האמת שכאן הגבעה הצהובה באמת זה היישוב הכי גדול בגוש עציון. יש כאן 4,000 תלמידים בו זמנית, אז בשנת לימודים באמת זה מקום הכי שוקק חיים, הכי צעיר, הכי יפה, הכי שמח בגוש עציון. בסך הכל בגוש אנחנו 25,000 תושבים. אז רגע, אני עוצרת אותך רק רגע. יש איזה בעיית סאונד עם המיקרופון שלך. אנחנו נמצא לפרסומות. אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים לשלמה. למשדר מיוחד מגוש עציון, לקראת החלת הריבונות, שוב שלום לראש המועצה שלמה נאמן. שלום, שלום. התחלנו להכיר קצת את גוש עציון, אתה יודע, כשאני עובדת בתל אביב, אז לפעמים אומרים לי גוש עציון מעבר להרי החושך, תראה כמה אור, כמה אנשים גרים בגוש עציון. אנחנו מועצה אזורית עם 22 יישובים, ויש אצלנו ברוך השם כ-25,000 תושבים, כן הרבו, אבל צריך לא לשכוח שכל החבל הזה של גוש עציון, פעם היה גם ביתר אלית, שהיום זה כ-60,000 תושבים, אפרת זה כ-12,000 תושבים, זאת אומרת בסך הכל באזור גוש עציון חיים היום 100,000 יהודים, והיד נטויה, אנחנו שואבים ליותר. ואנחנו רואים פה מסביב קרמים ומטעים של דובדבנים, ודברי הנביאים מתגשמים לנגד העיניים שלנו. באמת, שבנו אל הארץ, והנה היא נענית לנו. אמרנו חבל שלא הבאנו יין. אולי אנחנו עושים רמז למישהו שיש לו יין מגוש עציון שיגיע לפה. נכון, אנחנו ממש מרגישים. נכון, לגמרי, האזור מלא פירות, מטע דובדבנים הכי גדול בארץ נמצא פה בגוש, ולא רק, אנחנו גם מגדלים פרחים שמשווקים לאירופה, והמון חקלאות, המון פריחה, המון חינוך גם, שזה חלק מהפריחה שלנו, זה אחד מסמלים של האזור, באמת האזור צעיר, שוקק חיים, ובאמת מתפתח מאוד. אני צריכה להגיד, לעשות גילוי נאות, אני גרה בכפר עציון כבר הרבה שנים, ומרגישה פה ממש בת בית. כמה שנים אתה בגוש? זהו, קיבלת קלב. אני 29 שנים עוד מעט בקרמי צור שבגוש עציון, היישוב הדרומי של הגוש. וישר כשעלית לארץ זה ישר היה לגוש עציון? עליתי לארץ ואחרי 10 חודשים התחתנתי, לקח לי חצי שנה לחפש אישה, סתם היא הגיעה איתי מרוסיה והתחתנו, הגענו לקרמי צור. לקרמי צור. עכשיו אתה ראש מועצה כבר שלוש שנים. זה לא נעשה פשוט עם הקורונה, לא? מה האתגרים שיש עכשיו? לא, האמת שאף פעם לא פשוט במועצה האזורית, אף פעם לא פשוט ביהודה ושומרון. קורונה זה עוד אתגר מעניין. מה שמעניין בקורונה, אבל שהנטל מתחלק בין כל האזרחים, לא רק של הגוש, אלא של המדינה ובעצם של העולם, וזה משנה את ההתמודדות, כי כולם מבינים מה קורה. באמת יש הרבה פחות תלונות, למה אצלנו נכנסים לבידוד, למה אצלנו יש חולים, או למה אצלנו אין בדיקות. כולם אותו דבר, זה באמת נחמה מאוד קטנה, אבל צרת רבים זה חצי נחמה, והחצי הזה אנחנו נהנים ממנו. השאר זה התמודדות באמת לא פשוטה. באזור כפרי צריך לומר שהמחלה היא פחות מתפשטת, ואנחנו... וגם תחושת הסטרס של המשפחות, אני חושבת, היא פחות גדולה. זה לא כמו אנשים שגרים באמת בבניינים, והתחושה שלה כשצריך להיכנס לבידוד וסגר זה הרבה יותר מעיק. נכון, ואנשים גרים הרבה מאוד בבתים פרטיים, בחצרות פרטיים, כך שגם הבידוד הוא הרבה פחות מעיק כמו שאמרת.
ההתמודדות הקהילתית היא גם עושה את שלה, באמת, רוח ההתנדבות כאן, אנחנו תוך שנייה מגייסים, מתנדבים לכל דבר, לכל מקום, אפילו ברמה של, תקשיבו, משפחה בבידוד, איך מוציאה השפעה, אנחנו תוך שנייה מסדרים למשדר המיוחד שלנו מגוש עציון, ומצטרפות אלינו עכשיו שתיים מהאכפתניקיות ביותר של גוש עציון, שתמיד כשאתם רואים אותם הם בצמד. נדיה מטר ויהודית קצובר, תנועת ריבונות, שלום, ברוכות הבאות. שלום. הנה המיקרופון שלכן. אפשר להגיד שאתם הראשונות שדיברתם על נושא הריבונות. בימים שעוד רק דיברו על איך עושים הסכמי שלום תוך העברת שטחים, ואתם דיברתם כל הזמן על כך שצריך להכיל ריבונות ביהודה ושומרון כולה ובגוש עציון בפרט. אנחנו לא בדיוק הראשונות, אנחנו הפכנו את זה לקמפיין. ב-2011 התחלנו להפוך את זה לקמפיין על ידי כנסים, חוגי בית, עיתון, לובי פוליטי, והנה זה צמח עד שטראמפ כבר התרצה גם כן. עד שטראמפ ראה את הקמפיין, אמר יהודית ונדיה על זה, אין מה לעשות, דבר לא, אני לא אעמוד בדרכן. צודק? נכון. לא, זה רק אומר שאם מתמידים ואם לומדים מרבי עקיבא להקות על האבן עם הטיפת מים ועוד טיפה ועוד טיפה, זה עובד. נדיה, אתם עבדתם בשנים האחרונות גם על הקמת פרויקט יפהפה שנקרא גבעת עוז וגאון. מי שמחפש איפה להיות סתם עם הילדים, אחר צהריים, בבוקר, בזמן החופשה, גבעת עוז וגאון זה פשוט מקום קסם לילדים, בתוך היער, עם הרבה מאוד מתקנים ומקומות לשבת ופרגולות ו... איך זה נקרא? אומגות כאלה. ספרי קצת איך זה נולד, נולד מכאב. בעצם המקום הזה קם כתשובה ציונית לרצח של שלושת הבנים, גלעד, אייל ונפתלי, לפני 6 שנים בדיוק, דקה נסיעה מכאן, מעל צומת הגוש. המקום תמיד היה בתוך קו כחול של גוש עציון, תמיד היה אמור להיות בידינו, ושנים הערבים השתלטו באופן לא חוקי על המקום. ובאותו לילה בעצם החלטנו, כששמענו על הרצח אחרי 18 ימים של חיפושים, שכתשובה ציונית אנחנו צריכים להגיד לעולם, לעצמנו ולאויב, אם אתם חושבים שהטרור יעזור לכם כדי שנעזוב את הארץ, אז להפך, אנחנו נעמיק עוד יותר ונאחז עוד יותר בארץ ישראל, ועלינו למקום הזה, ובזכות עם ישראל שפשוט התגייס ופתח את הלב, פתח את הכיס, פתח את הידיים ההתנדבותיות, ובזכות שלושת המשפחות המדהימות, ובזכות מועצת גוש עציון, שמהרגע הראשון תמכו ועד היום וממשיכים, בזכות כל אלה ביחד וסייעתא דשמיא, הפכנו את המקום למקום תיירותי חינוכי, וכל עם ישראל מוזמן לבוא לראות מה זה מקום בלב הגוש שאומר צומחים מתוך הכאב, וארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אז בהחלט מקום מקסים. בואו נצא רגע לזום אאוט. קודם כל, נדמה שאף אחד כבר לא מדבר על הריבונות עם כל הקורונה, וזה די מובן למה זה תופס את מרבית תשומת הלב, הנושא הכלכלי והבריאותי שסביב הקורונה. ובכל זאת, יש כאן, היה כאן חלון הזדמנויות. השאלה איך אתן רואות את זה בתקופה הזו? אז קודם כל, החלון הזדמנויות עדיין קיים. קרוב יש, רק להפה. חלון ההזדמנויות עדיין קיים, ואנחנו באמת כואבים את העניין הזה שזה ירד מסדר היום, אבל בהחלט אנחנו חושבים שהדרך הציונית היא שתביא למנועי הצמיחה הכלכלית. להפך, לא לתת לקורונה לדחדך אותנו ולתקשורת השמאלנית להוריד אותנו ממש עד שאול. צריך לעלות, צריך לדבר על ציונות, עלייה, קליטה. זוכרים מה מיליון עולים חדשים מרוסיה הביאו לכאן? איזה פיתוח של כלכלה, ריבונות, הרחבת גבולות ישראל, פיתוח בהתיישבות, עבודה עברית, קניית תוצרת ישראל ואחדות. ובאמת צריך לעבוד על הנושאים האלה, להחזיר את זה לשיח הציבורי. אני לא מאמינה בחלוקת כסף של עוד גרוש ועוד גרוש, הקופה בסופו של דבר תיגמר, רק חזרה לדרך הציונית. ההזדמנות, החלון ההזדמנויות עדיין קיים, ואני שמחה שרותי עובדת שטראמפ ייבחר, ואנחנו מתפללים שהוא ייבחר, למרות שאנחנו לא מסכימים עם התוכנית שלו.
אז הנה, אני אקח את המיקרופון כדי לדבר עם רותי ליברמן, מנכלית חברה לייעוץ פוליטי והסברה למען ישראל ומייסדת פרויקט יס ישראל. ברוכה הבאה. אז קודם כל תציגי באמת מה את עושה כדי לקדם את העניין. זו שאלה רחבה. מה שאנחנו עושים זה שמנסים לתת גיבוי למישהו באמת חבר שלנו, חברה שלנו בארצות הברית, בוושינגטון. אנחנו מבינים את הכוח שם. אנחנו גם מבינים שהתשובה צריכה להיות מכאן, מהמנהיגים שלנו. אז אנחנו עובדים עם החברים שלנו שם, כולל השגריר שנמצא פה, ומזכיר המדינה שהוא ממש איתנו, והרבה אנשים מסביב גם לנשיא טראמפ. אנחנו מעודדים אותם לעודד אותנו, כי בעצם אנחנו שואלים את עצמנו, אז למה עוד לא החלנו ריבונות? איפה הריבונות? הם נתנו לנו את ההזדמנות לקבל תמיכה. הם עודדו אותנו לעשות את מה שאנחנו יודעים שהוא נכון לעשות. ועכשיו הם שואלים אותנו, נו חברה, למה אתם עוד לא עשיתם את זה? אז יגידו, יש כאלה שאומרים, הריבונות כפי שהיא היום, כשהיא לא מוכלת על כל יהודה ושומרון, ב-100%, אנחנו מעדיפים את זה, אנחנו מעדיפים או הכל או לא כלום. מה את עונה? ובתשח זה היה מנחם בגין שלא רצה לקבל חלק מהמדינה. אני מבינה את הטענה, אני מעריכה את הטענה. אני חושבת שיש לנו כאן הזדמנות להחיל ריבונות בגדול. לא אמרו לנו בדיוק איפה, עבדו על המפות, לא עבדו על המפות, היו פה בגוש עציון בסיורים, לא בדיוק קבעו לנו גבולות, ואני אומרת שאפשר גם בבקעת הירדן, גם ברוב האזורים שאיפה שכל היהודים גרים, ולרוב האזורים הנוספים, באמת אנחנו עושים שיחות ארוכות עם חברים שמה, והם באמת פשוט שואלים אותנו, למה עוד לא? עד כמה יש שם קשב לנושא הזה בכלל, כיוון שגם כאן בארץ הקורונה תופסת את כל תשומת הלב, גם בארצות הברית, עד כמה זה בכלל מעניין אותם כרגע? אני למדתי מהאנשים שיושבות פה לידי, שאני מעריכה את העשייה שלהם, שזה דווקא טוב, בזמן שלא מסתכלים, אז עושים. והנה, הם גם אומרים לנו את זה. נו, חבר'ה, יש לכם את כל מה שאתם צריכים. אנחנו לא מתעסקים בזה. אנחנו מתעסקים בבחירות. אז הבעיה היא בנתניהו. אני חושבת שהבעיה היא בנו. אין לנו מספיק אומץ. אני לא יודעת אם זה ההנהגה או האנשים או כלל ההיסטוריה שלנו שאנחנו תמיד מעססים קצת. ולמה אני צריכה בכלל שיגידו לנו שם שזה רעיון טוב פה? זה לא הכי טוב, אבל אני אומרת ש... ברגע זה שאנשים מתעסקים עם דברים אחרים, אנחנו יצאנו החוצה מהקורונה כדי לדבר על זה, אבל רוב היום אנשים מתעסקים בקורונה, אז יאללה בואו, זה הזמן, ונתנו לנו הזדמנות, גם הבוחרים בארץ וגם הבוחרים שם, ומי יודע מה יהיה בנובמבר, אני אומרת שעכשיו זה הזמן. אז מה את אומרת, לצד ההפגנות נגד נתניהו משמאל, צריכים המתנחלים לצאת עם מסכות ולהפגין ריבונות עכשיו? אני בעד העבודה השקטה, בדרך כלל לא תראו אותי מול המצלמה, ואני חושבת שיש לנו מספיק מנהיגים טובים וחכמים ואנשים בשטח שיודעים לבצע. אפשר בהחלט לעשות את זה עכשיו, אני לא אעמוד, אני חושבת שאני לא אעמוד בהפגנה, אבל אני כן אעמוד בשיחות, ואני חושבת שאם אי ציור המפה על ידי הצוותים האלה אומר לנו משהו. המשהו הזה זה שאנחנו יכולים עכשיו לעשות, ואני חושבת שפה תקבלי הסכמה מלאה סביב השולחן. הסכמה מלאה? לגמרי, לא מלאה. אנחנו מאוד מעריכות את רותי, היא בבת של הריבונות יחד איתנו, אבל ממש רותי מייצגת אולי באמת את הצד של פרידמן, של השגריר, אבל היא לא מייצגת את הצד של קושניר, וגם אנחנו סומכות רק על מה שאנחנו רואים בעיניים. מה שאנחנו רואים תקרבי את המיקרופון. מה שאנחנו רואים פה בעיניים, יש פה הסכם, חזון, להקמת מדינה פלסטינית. אז היא אומרת לך, קחי את הריבונות, אחר כך תשברי את הראש. אני לא לוקחת ריבונות, אני לא עושה עסקים עם ארץ ישראל, קחי 30%, קחי 70%, מה זה? את תפסידי הכל. אני אפסיד את הכל, אני ארוויח את הכל. כי ברגע שאני הופכת את זה לממכר, למסע ומתן, אני מאבדת את האידיאולוגיה, אני מאבדת את היציבות שעליה אנחנו טוענים, שזאת הארץ שלנו כולה.
יהודית קצו, ממש במשפט. משפט שאנחנו בעד ריבונות, אבל ללא לינקג' לתוכנית טראמפ, וזה אפשר לעשות, ואנחנו היום צריך להכיל את הריבונות בלי מדינה פלסטינית. כן לריבונות, לא למדינה פלסטינית. זהו. יהודית קצו ונדיה מטר, אנחנו חייבות לסיים. אני עכשיו הצעת חוק מעולה רק על ההתיישבות, כלשון אנשי הליכוד, מה שהוחלט במרכז הליכוד, להביא את ההתיישבות, לשמור על שטחי C, להתחיל עם זה. ואני חושבת שזה רעיון טוב ואפשר לעמוד בזה, והלוואי ונתניהו באמת והליכוד ישמעו את זה ויקבלו את זה. תודה רבה לאשתכן, תודה גם לך רותי ליברמן. אנחנו להפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום, כי אנחנו מיד ממשיכים. השידור המיוחד שלנו מגוש עציון, אנחנו ממש נמצאים במה שמכונה הגבעה הצהובה, הגבעה שעומדת לה באמצע גוש עציון, שלמרגלותיה האלון הבודד, אותו אלון ישן וזקן שאליו הסתכלו מרחוק במשך 17 שנה מאז נפילת הגוש ועד שחזרו לכאן בני ובנות כפר עציון ובעקבותיהם 20,000 תושבים בגוש עציון, ובאפרת אף יותר, ובביתר עילית אפילו יותר. ומאחורינו ירוק ונעים, ושלום לעורך הדין יוסי פוקס, פרשן המשפטי שלנו. בדרך כלל אתה בא סתם כפרשן משפטי, עכשיו יש לך תואר נוסף על הכתר, וזה תושב גוש עציון, נכון? כן, בהחלט, תושב נווה דניאל, מזה למעלה מ-20 שנה, ובהחלט אחד המקומות היפים בארץ. על האידיאולוגיה של גוש עציון אין מה לדבר. דיבר שלמה נאמן, בהחלט מקום עם שורשים, פרוזדור הביטחון של ירושלים. כן, כך היה באמת כשלחמו פה לוחמי הפלמ"ח, היה ברור להם שהמלחמה הזאת זאת מלחמה, מלחמת הגנה על ירושלים. היה ברור אז גם לבן גוריון שחלק בעצם מהעטיפה של ירושלים, החגורה, זה גוש עציון. ואכן אי אפשר היה להאמין אחרי שגוש עציון נפל שעוד ישובו לכאן יהודים. בהחלט אנחנו נמצאים... אם שבו לכפר דרום, תמיד אמרתי, שבו גם לפה, ונשוב גם בעתיד בעזרת השם גם לגוש קטיף. בוא נדבר על הריבונות. אנחנו מדברים כאן על ריבונות, למרות שנדמה שזה ירד מסדר היום הציבורי לכאורה, אבל זה צריך להישאר על השולחן. כן, אפרופו הנושא ההיסטורי, אני חושב שגם היום החשיבות של ריבונות בגוש עציון היא חשיבות עצומה, משום שאם לא תהיה ריבונות וחלילה הערבים ימשיכו עם ההשתלטות על האזורים, על שטחים נרחבים בשטחי C בגוש עציון ודרומה, אז זה יפגע גם בירושלים בבירה שלנו. זאת אומרת, זה עדיין גם היום, בשנים הללו, גוש עציון החשיבות שלה היא אסטרטגית, דבר ראשון. דבר שני, אני לא חושב שהריבונות ירדה מן הפרק. אני חושב שיש פה הזדמנות היסטורית. יש לנו את הממשל הכי אוהד שהיה לנו אי פעם בארצות הברית, אי פעם. ואני חושב שאולי המהלך יש לו כמה מוקשים בדרך, אבל אני חושב שאנחנו לקראת ריבונות לפחות חלקית, בצורה מדורגת. אגב, אני סבור שהריבונות אין לה קשר למדינה הפלסטינית. זה לא משנה מה טראמפ ואולי אנשים בארצות הברית או באירופה רואים בתוכנית. איך אמר פעם מישהו, המינימום הפלסטיני לא יפגוש את המקסימום הישראלי לעולם, המדינה הפלסטינית לא תקום פה. ולכן צריך לתפוס את מה שנותנים לנו, להכיל ריבונות ולמנוע מצב שיהיה עוד פעם על הפרק הכירה ונסיגה של יישובים. מה דעתך על הצעת החוק של סמוטריץ' שאומרת, אוקיי, אנחנו נעשה את זה בעצם בחוק ישראלי שאומר החלת ריבונות קודם כל על היישובים, ואולי אם אנחנו מדברים למשל על גוש עציון, אז השטחים שבין היישובים. טוב, קודם כל צריך לומר שהצעת חוק הזו עלתה כמה וכמה פעמים על ידי הימין. אין צל של ספק שצריך להכיל ריבונות על כל מרחבי ההתיישבות יהודה ושומרון. אגב, הלכתחיל הזה על כל שטחי C, חד וחלק. לצערי, בממשלה הקיימת, כאשר כחול לבן מטילים וטו על כל דבר לאומי, כל דבר גם במאבק נגד הדיפ סטייט בעולם המשפט, זה לא ילך. ואולי זה מעין הטרלה מסוימת או אתגר שהוא בראש מעייני כולנו, אבל זה לא יקרה בדרך של הצעת החוק הזאת. למרות שאם תיקח את גנץ, או תיקח את גבי אשכנזי, או תיקח ודאי וודאי את הנדל והאוזר ואחרים,
הם יגידו לך שצריך להחיל ריבונות בגוש עציון, הם יגידו לך שצריך להחיל ריבונות בבקעת הירדן. יש דברים שמעולם לא עלו בכלל על שולחן המסע ומתן. עכשיו, אנחנו לא מדברים רק על ריבונות בגוש עציון, אבל אם ניקח רגע את הדוגמה הזו. אז אני אומר שוב, אין לי בעיה, אולי עדיף להתחיל מגוש עציון, כצעד ראשון של ריבונות, בוודאי. מה שאני אומר זה שכפי שראינו בימי אובמה, שמי שחושב שאפשר לעשות דבר בלי תיאום עם האמריקאים, ראינו מה קרה, אובמה בישורת האחרונה לפני שהוא סיים את הקדנציה שלו עשה לנו נזק מדיני חסר תקדים באום, צריך להבין את זה. ולכן היום יש פה הזדמנות, אנחנו לא יודעים אם טראמפ ייבחר שוב, ולכן אנחנו צריכים למצוא את הדרך בתיאום עם האמריקאים לבצע את הריבונות. בוודאי שאני בעד ריבונות חד צדדי בלי לשאול אף אחד. את שואלת אותי ריאלית, האם זה יקרה בלי תיאום עם האמריקאים? לא. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה שהיית איתנו. הפעם היה לך קלאב להגיע לאולפן שלנו כאן בגוש עציון. ומצטרפים אליי עכשיו שניים, רחלי מחבר, שלום. אמרתי נכון את שם המשפחה? אז יש לך את המיקרופון הזה, את יכולה לקחת אותו. שומעים אותי גם בלי המיקרופון הזה? כן, אז הנה, אני אתן לך את המיקרופון הזה. וספי אפל? מנהל פרויקטים בסדנת שילוב. שני אנשים נפלאים, כל אחד עוסק בתחום אחר בגוש עציון. רחלי, נתחיל איתך, את קונדיטורית, בעלת המפעל קופסת העוגיות של רחלי. ויש פה דברים שאתם פשוט לא מאמינים. אני קצת מתביישת לאכול בשידור, אבל אני אאלץ לעשות את זה, כי למשל, זה שקד משמש. גרנולה קשיו. גרנולה קשיו, זה שקד משמש. ויש פה מה זה? פאג' עם שוקולד ואגוזים, ובייגלה מלוח, ויש עוד ועוד. תדברי ממש ממש למיקרופון כדי שישמעו אותך, וגם עם הרוח. אז מה שאנחנו נעשה זה שאת תספרי איך הוקם המפעל הזה, ואני אוכל עוגיה. פר, לא? יאללה, נשמע. אז המפעל שלנו הוקם כצורך משפחתי, בעלי חלה במחלת קרון, והייתי צריכה לעשות לו חטיפים ללא גלוטן, ללא סוכר, וכך עשיתי לו בבית, וממש בלי כוונה, לאט לאט המפעל צמח וצמח וצמח, ותמיד הוא היה בגוש עציון, והגענו לפה, לפארק התעשיות במגדל עוז. אני רגע, תני לי שנייה ל... כל מה שאני רואה פה זה בלי גלוטן ובלי סוכר? זה עם סוכר, זה מדהים. אבל זה ללא גלוטן. Okay. יש לנו גם ללא סוכר, יש מגוון רחב, טבעוני, חטיפי אנרגיה, יש פה הרבה מגוון גדול מאוד. ואתם גרים בהר גילו? נכון. גם חלק מהמועצה האזורית גוש עציון. נכון. תספרי לי קצת על היישוב. הלך והתפתח בשנים האחרונות מאוד מאוד. כן, טוב, את סיפרת פה על כל הנוף היפה, ואני יכולה להגיד לכם שיש פה תחרות. הנוף הכי יפה זה מהר גילו, את צודקת. נכון. לא נעים להגיד. להר גילו יש נוף מדהים, אוכלוסייה מדהימה. כיף לגור בהר גילו, אחלה אנשים, אבל כמו בכל הגוש, בכלל כל אוכלוסיית הגוש, אנשים נפלאים. אמרת שאת כמה? ארבע שנים בזה? ארבע שנים, לא, אנחנו בסביבות כמעט 9 שנים, וארבע שנים אנחנו פה בפארק התעשיות במגדל. את אוהבת עוגיות? כן. כן? לא, כי את יודעת, לפעמים אני מכירה מישהי שהיא לא אוכלת בכלל סוכר ולא קמח והיא קונדיטורית. כבר ראיתי כאלה דברים. לא, אני אוכלת את העוגיות, אני מרכיבה את העוגיות, אם אני לא אתאם אותם אני לא אוכל להרכיב אותם, אבל כן. והקורונה עשתה לך משהו או שהעוגיות בכל מקרה צריך? עוגיות צריך, אנחנו עדיין מחכים לראות מהן ההשלכות. יש כרגע, אנחנו קצת מתחילים לראות שיש... מיתון כלשהו? כן, יש שינוי בתרבות הצריכה לאחרונה. אנשים חושבים פעמיים לפני שהם מוציאים? אנחנו מקווים שזה לאט לאט ישתפר, ובאמת נצא מכל הסיפור הזה כמה שיותר מהר. אז וצריך להגיד שהגוש מתפתח כל הזמן לכל מיני מקומות, אזור כפר עציון, אזור מגדל עוז, ואזור תעשייה שם, ויש מאפיות וקונדיטוריות ויקבים ובתי קפה ומסעדות, נכון? יש פה כמעט הכל,
מהכל, וממש חשוב לחזק את התעשייה בגוש, את החנויות בגוש. אם אנשים כבר באים מירושלים, חוזרים לעבודה, אז עדיף שיערכו את כל הקניות שלהם, כל מה שצריך בגוש. יש פה פתרון כמעט להכל, וזה הולך ומתפתח עם הזמן ועם השנים. בתקווה שזה לאט לאט ימשיך. אתם יודעים, כשאני רק הגעתי לגוש עציון, אז אם היה צריך לקנות נעליים, נוסעים לירושלים. אם היה צריך לקנות עוגיות, ברור שצריך להביא מירושלים, או לנסוע לבית שמש, או לנסוע לתל אביב. ואנחנו יכולים עכשיו ללמד את כל הערים הכי מפוארות בארץ על, נכון? על הנינות טעם ועל צריכה, בהחלט. תודה רבה לך. תודה לך. ושלום לספי, סדנת שילוב. עוד יצוא של גוש עציון התחיל פה, ועכשיו מעתיקים את זה בכל הארץ. בוא תספר על סדנת שילוב. סדנת שילוב בעצם זה עמותה שהמטרה שלה היא לנסות לשלב אנשים עם צרכים מיוחדים כמה שיותר בקהילה. בעצם אנחנו מאמינים שאנשים עם צרכים מיוחדים הם קודם כל אנשים, ולכן הם יכולים לתרום ולתת ולהיות חלק משמעותי בקהילה. אז הסדנה באמת הוקמה לפני 20 שנה פה בראשית, ממש לידינו. והיא מפעילה עכשיו בית ספר חינוך מיוחד, מערך דיור, מערך תעסוקה שמתפשט בכל גוש עציון. יש לנו דירות בתוך היישוב גבעות, ויש לנו 4 דירות פה ביישובים בגוש עציון, בראש צורים, כפר עציון, אלון שבות, מגדל עוז, שכל קהילה בעצם הופכת לקהילה משלבת, כמו הקהילה שהקמנו בגבעות. שקהילה משלבת אומרת, אנחנו נותנים לאנשים צריכים מיוחדים להיות חלק מהקהילה. שבעצם יש ככה, יש דירות של בעלי צרכים מיוחדים שהם מעל גיל 18, שכבר אין להם פתרון בתוך מערכת החינוך, או מעל גיל 21, אם אני טועה, והקהילה מחבקת אותם לא באופן טיפולי, נקרא לזה ככה, אלא ממש שילוב מלא. החזן יכול להיות בחור עם תסמונת דאון וכו' וכו'. והניסיון הוא באמת לעשות קהילה שלובה, וזה בהמשך למה שאמרת, לבית ספר ראשית, שהוא בית ספר משלב, שעכשיו המודל שלו הוא עתק בכמה וכמה מקומות בעצם. ואני יודעת על אנשים שמגיעים מכל מיני מקומות בארץ, במיוחד לגוש עציון, רק בגלל בית הספר. האמת שיש פה יותר חינוך מיוחד מכל הארץ, בגלל שאנשים הגיעו מכל הארץ, לכל המסגרות חינוך שיש פה בגוש עציון, החינוך מיוחד. אבל המטרה היא באמת ליצור קהילה אמיתית, לא, כמו שאמרת, לא טיפולי, אלא שבאמת כשאתה הולך לבקש סוכר מהשכן שלך והוא עם תסמונת דאון, זה לא מפריע. וכשילדים משחקים בגן שעשועים והמטפלת במעון עם מישהו עם צרכים מיוחדים, זה הכי טבעי והכי הגיוני לגמרי. וככה אנחנו מצליחים פה דור אחר שגדל ככה עם תודעה שבעצם כולם שווים, כולם יש יכולות וכולם יכולים לתרום ולהעניק. עכשיו, אני לא יודעת אם אתה מוכן לשאלה הזאת, אבל זה גם מעניין, בגבעות, איפה שנמצאת סדנת השילוב, יש גם בית ספר יער. מה זה בית ספר יער? זה בית ספר שהייתי צריכה ללמוד בו, בית ספר יער, אבל תספר. אז באמת יש בית ספר שנקרא יובלים, שהוקם באמת לפני 3 שנים, זה פרויקט קטן, זה עוד לא בית ספר ממש. הסדנה היא מפעילה בית ספר לחינוך מיוחד מכיתות ח' ומעלה. והגענו למצב שאנחנו רואים שאנשים, ילדים בעיקר, עם בעיות התנהגות, מגיעים אלינו בכיתה ח' אחרי כמה שנים שהם חוו חוויות לא נעימות מהמסגרות חינוך שהם היו בהם, עד שהם הגיעו למצב שהם צריכים חינוך מיוחד. עכשיו, זה ילדים שעם תוכנית מתאימה יכולים להסתדר יופי ולהצליח בגדול. אז הקמנו בית ספר קצת אחר, שהמרחב, או כמו שאמרת, מרחב של יער, מאפשר לנו... הם לא בכיתות בכלל, הם כל היום ביער. לא, כל היום. את נורא, אל תהרוס לי סיפור טוב, הם לא בכלל, כן? יאללה, נו, ביי. אבל המרחב הזה, שבאמת היער והטבע והכל, מאפשרים גם לחבר'ה עם הבעיות התנהגות, לקבל את מה שהם צריכים וללמוד ברמה הכי גבוהה שאפשר. אז זה לחלוטין כי מגוש עציון תצא תורת השילוב. לגמרי. תודה רבה לך, ספי אפל. תודה רבה גם לך, רחלי מחבר, ובהצלחה. עכשיו, הלל ביטון רוזן שלנו היה מוקדם יותר בחוות תקוע, חווה שמגדלת פטריות. בוא נשמע. הגענו כאן לחוות הפטריות בתקוע, ואנחנו ככה שמענו כבר כמה סיפורים מהאנשים שעובדים במקום, אבל הסיפורים המיוחדים ביותר אנחנו נשמע מהמנכ״ל, ממירה. ערב טוב מירה, מה שלומך? יותר נכון צהריים טובים, עדיין לא ערב. ברוכים הבאים לחוות תקוע. את המקום הזה הקמנו בשנת 86, ובאמת, בעצם ההתחלה של כל הדבר הזה בא מ...
ההשפעה החיובית של פטריות על מערכת החיסון. אז בזמנו עבדתי במעבדת מחקר על טיפול בלויקמיה, וכששמעתי ממחקרים של אנשים אחרים שהפטריות מאכל מסוימים יכולים לחזק את מערכת החיסון של הגוף, עד כדי כך גם כן ללחם נגד מחלות קשות, אז אמרתי, טוב. אז הכל בעצם התחיל מסיבה רפואית, והיום הפכתם להיות מעצמה קולינרית. Okay. חוות הפטריות של תקועה זה שם דבר. הדגש שלנו תמיד, לא רק על פטריות, אלא גם על המוצרים האחרים שאנחנו מביאים לשוק, הוא גם בריאות, גם חדשנות וגם איכות כמובן. וגם טעים. ולגמרי גם טעים. יפה מאוד, אז זכינו כאן להתארח אצלכם. אנחנו נעשה סיבוב, ואת בעצם תראי לנו את כל המקומות המעניינים בתוך החווה שלכם. בבקשה, כן, בבקשה. זהו, עוצרים וממשיך. אז מירה, הגענו לאחד מהאולמות האריזה, אחד מהאולמות הרבים שיש לכם. מה אנחנו רואים? פה זה חדר אריזה של תוצרת חקלאית טריה, כולל בין היתר הפטריות הטריות שאנחנו מגדלים כאן. למשל פה אורזים את השיטאקי שלנו. אנחנו נתקדם איתך. הנה אנחנו רואים שיטאקי, פטריה מצוינת, גם לבריאות וגם לטעם, היא מאוד מוכרת בתבשילים אסיאטיים. ונמשיך הלאה, מה אנחנו רואים כאן? פטריות יער, אויסטר משרומס, כן. פטריה בשרנית היא מוכרת מאוד בכל תבשיל וגם טובה לבריאות, לחץ דם, כולסטרול, הרבה דברים. ואני מעניין אותי, מה זאת המכונה המשוכללת הזאת פה שאנחנו רואים פה מצד ימין? מכונה שאורזת את המגשיות של הפטריות שיורדות פה ועם הקו ומקבלת גם מדבקות, כולל מדבקות ירוקות שהתוצרת בריאה וגם תוצרת הארץ, חשוב להגיד. כן, גם תוצרת הארץ, נכון מאוד. אז אנחנו למעשה רואים מכאן את הפטריות ככה יוצאות מהמכונה לאט לאט, יש איזה משהו בדרך והן עושות את כל המסלול עד שהן מגיעות לבחור הנחמד שם שאורז, נכון? מה שמו מירה? אשר. אשר, יפה מאוד. זה, חשוב. אנחנו נמשיך לתחנה הבאה ביחד איתך. כן, אותו דבר. אותו דבר, גם לשיטאקי אנחנו רואים, שיוצאות מהקו. מקבלים מדבקה, מספר הצבא, מדבקה חשובה. הנה, זאת תמר שהוא... יפה מאוד. אנחנו מתקדמים לתחנה הבאה עם מירה. אנחנו הגענו פה לחדר אפל וסגרירי, בואי ספרי לנו מה זה. זה חדר גידול, אחד מחדרי גידול של פטריות יער, אויסטר משרומס. הפטריות בחדר הזה הם קטנים יחסית כי כבר היה קטיף הבוקר. זה חדר לגמרי עם אקלים מבוקר. צריך לחוט העברור המיוחד, התאורה הספציפית, מה שהפטריה אוהבת, וכשאנחנו נותנים את כל החז, אנחנו שולטים בגידול. אז בעצם איזה סוג פטריה אנחנו מגדלים פה בצורה המיוחדת הזאת? בשוק בישראל מכנים אותו פטריות יער, אבל השם המדעי שלה זה אוזניה. השם המדעי של האוזניה, אצלנו פטריות יער, ומה שבעצם מיוחד אצלה זה הרגל האהבה יותר, נכון? לא, זה הכובע הבשרני הגדול. פה הם קטנים, אבל כשהם מגיעים לבגרות, אז הכובע מאוד גדול ובשרני. אני בטוח שמי שצופה בנו עכשיו הפך להיות מאוד רעב. אנחנו נמשיך לתחנה הבאה, ניתן לו עוד סיבה להיות עוד יותר רעב. אז מירה, הגענו בעצם לחדר, בוא ריכז לנו את שלל המוצרים המאוד מגוונים שיש לכם כאן בחוות תקועה. בואי תסביר לנו ככה על המובחרים ביותר. כן, אז הכי חשוב כמובן זה פטריות יער ושיטאקי שאנחנו מגדלים כאן. אחר כך הבאנו גם פטריות אחרות שהן גם מאוד מיוחדות וטעימות, כמו השימג'י החום ולבן, ויש גם שינוקי. יש גם אנדיב, אדום ולבן, שאני חושבת שאת הלבן כולם מכירים כבר, אבל את האדום אולי פחות. לא רק פטריות למעשה. לא,
לא רק פטריות, ברגע שנכנסנו לדברים בריאים וחדשניים, אז אנחנו רצינו להביא לשוק כל מה שהיה חסר פה בתחום התוצרת החקלאית החדשנית. ותקני אותי אם אני טועה, אני לא רואה לא חלב ולא בשר, זה גם חווה טבעונית למעשה? המוצרים שלנו הם טבעונים, כן, המוצרים עצמם הם טבעונים, כן. יש פה ג'ינג'ר שאני חושבת שאנחנו הבאנו לראשונה לארץ לפני כמה, אולי 25 שנה, ועכשיו זה כמעט בכל בית. עוד שורש שאנשים צריכים להכיר כי הוא כל כך בריא וכל כך מוסיף, זה הקורקום, שורש קורקום טרי, גם גדל בישראל. יש למון גראס שהוא מוצר מיוחד. יש לנו תבשילים להכנת... כאן כבר השתדרגנו, כאן את בעצם נותנת לבן אדם כמעט את הארוחה המלאה. כן, פה אנחנו הוספנו, אנחנו הכנו בשביל אנשים תערובת של אורז, בשביל לעשות ריזוטו עם פטריות, או בורגול עם פטריות, או פתיתים עם פטריות, כל מה שצריך לעשות פחות או יותר זה להוסיף מים ויש לך ארוחה מזינה. יש לך, יש לכולם, ארוחה מזינה. יש לנו גם כן עוד ירקות חדשים שלא כולם מכירים, שזה למשל התירס הלבן הסופר מתוק, עוד יותר מתוק מהתירס הצהוב הסופר מתוק. קינוח בריא. כי הוא בכל שלב, הנכד שלי אוכל אותו 24 שעות. ויש בייבי ברוקולי. לא דיברנו על פטריות מלח היער, אז גם פטריה מאוד, מאוד מעניינת, אוכלים את כל הרגל הארוך הזה, כן? יש כפוב ניצנים, רובב, ש... מה זה רוברב? רוברב זה גבעול שגדל מאדמה, חמצמץ, בעיקר משתמשים בו, מה שאני מכירה זה בכינוחים שרוצים גם חמוץ ומתוק ביחד, מוסיפים מתוק. או כמו פיים או קומפוטים כאלה, אפשר גם עם אוף, זה נהדר. ואנחנו תמיד מחפשים את הדבר המיוחד הבא להביא לשולחן. יש איזשהו משהו ככה בקנה שאנחנו אולי נראה כבר בקרוב בארצנו? אני אודיע לך. אוקיי, תודה רבה מירה. תודה רבה גם לך. אין, איך הלל שלנו תמיד יודע להיות במקומות הנכונים. אני רוצה להגיד לכם שבתחילת התוכנית אמרתי חבל שאין כאן יין, אולי מישהו שומע. והופס, תראו מה זה יכולת. יש לנו כאן שני בקבוקי יין שהגיעו לנו מעקבי גוש עציון וכוסות. אני תכף ארים כוסית לחיים עם שלמה נאמן, ראש המועצה. ובינתיים נאמר שלום לשניים האורחים החדשים שלי, עדיאל שושני, מנהל בית ספר קדם, שלום. קח את המיקרופון, שלום ושלום שרה. לנתיב קארו, יושב ראש מועצת הנוער בגוש עציון, קרוב לפה כדי שישמעו אתכם. עדיאל, אתה מנהל בית ספר שהוא משלב דתיים ולא דתיים ביחד בנוקדים. הרבה פעמים שאומרים גוש עציון חושבים דוסים, ממש לא. אכן, במזרח גוש עציון יש בעצם קהילות שלמות של דתיים וחילונים שחיים ככה כבר הרבה מאוד שנים. היישובים תקוע, נוקדים, כפר אלדד ושדה בר. הם כולם בעצם קהילות מעורבות של דתיים וחילוניים. ולפני 5 שנים נקראנו לדגל להקים בית ספר שגם יכיל את קהילת נוקדים, כפר אלדד ושדה בר. מה האתגר בלהקים בית ספר כזה? הם בעצם חיים ביחד, זאת קהילה שהיא שלובה. זה קשה? זה מסובך לעשות מערכת חינוכית שתתאים לשני הזרמים? הקהילה באמת היא חיי היום-יום, בימי חול ובשבת, חיים ביחד, שכנים ביחד, חיים ביחד, שואלים אחד מהשני כל מיני דברים שצריכים. אבל כשמגיעים לבית ספר ולמערכת חינוך, זה הופך להיות מאוד רשמי, זה הופך להיות מה ייאמר בכיתה, מה ילמדו, איך ילמדו, הרבה חששות מהצד הדתי או מהצד החילוני. ולכן נדרשת כאן המון רגישות בבניית תוכנית הלימודים של בבית ספר שלומדים בו גם דתי וגם חילונים באותה הכיתה. בסוף אני חושבת שזה הפתרון האמיתי. כלומר, רוב אזרחי מדינת ישראל, אם היו לומדים במערכת חינוך אחת ומצליחים באמת ליצור מערכת חינוך שהיא לא מוסללת, אז לא היינו רואים שיח כזה של מקוטב ושונא ברשתות החברתיות ובכלל. זה משהו אפשר לעשות תעתק הדבק בקהילות אחרות? אני מאמין מאוד שכן. באמת המחנה משותף של הדתיים והחילונים הוא רב על השונה והמפריד.
מי שרואה במדינת ישראל ובחיים שלנו כאן בארץ ישראל המשך של של כל המסורות שלנו מהתנך ומהמשנה, ואנחנו בעצם ממשיכים, אז בעצם כל גדולי האומה לאורך הדורות והגדולים שמצטרפים אלינו בדורות שלנו שאנחנו זוכרים לחיות בהם ולהכיר אותם, בעצם הופכים להיות מקשה אחת, היהודי והישראלי, מהתנך, המשנה, העברית, המוזיקה, והמחנה משותף הולך ונהיה עשיר יותר ומתאים יותר ומותאם לחיים שלנו. וגם אפשר לומר אולי שהרבה מאוד אנשים הם על הרצף, הם לא מגדירים את עצמם לא בדיוק דתיים וגם לא בדיוק חילונים, כלומר יש איזשהו רצף שההכרח ללכת לבית ספר חילוני לאדם מסורתי או לאדם מסורתי ללכת לבית ספר דתי הוא קביעה שלא כולם רוצים אותה. נכון, היום באמת הזהות האישית עולה על הזהות המגדרית או המגזרית, המגזרית, סליחה, לא המגדרית, ובאמת כל אחד מוצא את הייחודיות שלו, באמת הייחודיות נמצאת על הרצף, ולכן שאתה בונה בסופר בית ספר שכל אחד בונה את הזהות האישית שלו ומכיר את הטקסטים ואת הדמויות השונות ומוצא את המקום שלו בתוך כל המרחב הרוחני והיצירתי והאומנותי, אתה מגלה שבאמת בסוף המרחב והתקשורת והשיח הוא רחב מאוד. ואיך בכל זאת מחנכים לדרך מסוימת? כלומר, אם אדם הוא דתי, כן, אני חושבת שזה יותר חזק דווקא אצל דתיים, שאומרים, אבל אני רוצה שהילד שלי יתפלל, אני לא נותן לו בחירה. איך בעצם מתמודדים עם זה בתוך עולם שאתה אומר, זה בסדר וזה בסדר וזה בסדר? קודם כל אני אפתיע אותך שגם אצל החילונים יש הרבה מאוד שרוצים לשמור על הזהות החילונית. שאני לא מוכן שהילד שלי יתפלל נקודה. כן, שלא יתפללו ושלא ילמדו אותו על דברים מיסטיים שאנחנו לא מאמינים בהם. זה קיים משני הצדדים. אבל דווקא אני רוצה להפתיע עוד פעם ולומר שבאמת דווקא החינוך הדתי חילוני ביחד הוא באמת דווקא מחדד את הזהות האישית של כל תלמיד. זאת אומרת, זה שתלמיד יכול לבוא ולספר את האמונה שלו ומה הוא מרגיש ומה הוא מרגיש שקוראים את רשי על הפסוק, אם הוא מסכים עם רשי או לא, ולא אוטומטית לקבל את רשי, זה פשוט פותח את השיח אוטומטית למה כולנו מרגישים כלפי הטקסטים שאנחנו לומדים, וזה יוצא רק שיח יותר עדין, יותר רגיש, שהוא לאו דווקא תמיד מותאם לדתי וחילוני. יכול להיות שכל אחד על השיח שהוא לומד את הפסוקים יכול להרגיש כלפי הפסוקים משהו מעניין. והטקסט ככה הופך להיות של כולם, ובלמידה משותפת של כולם יש חלק בלמידה הזאת. ספר לי סיפור אחד שהולך איתך. יש לנו הרבה סיפורים של הרבה רגישות ואחווה הדדית בין דתיים לחילוניים. אני אספר סיפור אחד בהמשך למה שאמרתי, שפעם למדו בכיתה את רשי על הפסוק את שבתותיי תשמרו, אביו ואיש אביו ואמו תיראו. ורשי שם מסביר למה באמת שמירת שבת וכיבוד הורים באותו פסוק, והמורה הסבירה שאת מה שרשי בעצם אומר, שכיבוד הורים לא עולה על שמירת שבת, ואם אבא אומר לחלל שבת אז צריך קודם כל לשמור שבת ולא לשמוע בכל ההורים. אלה שני ערכים מאוד מאוד חזקים, וכיבוד הורים זה משהו מאוד מאוד חזק. התלמידים החילונים וגם הדתיים בעצם יצאו לאיזשהו דיון על שני הערכים האלו שהם מאוד מאוד חזקים, והיה מקום לשמוע את שני הערכים האלו במלוא תפארתם ועוזם, יחד עם המקום בסוף גם למחלוקת, שמי שיגיד אני כן אשמור שבת ולא אקשיב להורים, ולמי שיגיד ההורים או כל מה שהם יגידו לי, זה הערך העליון שלי. מעניין מאוד. עדיאל שושני, תודה רבה והרבה הצלחה. נתיב, שלום. כנציג הנוער כאן בגוש עציון, קודם כל צריך להגיד יש המון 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 בתי ספר יסודיים ותיכוניים בגוש עציון, ככה ממש יכול להתאים לכל צבע. לכל בן נוער יש בעצם את הבת ספר שמתאים לו ואת מה שהוא מתחבר אליו, בגלל זה הבחירה פה היא טובה, כי כל אחד מוצא את המקום שלו, ובסוף אחרי זה שהם מתקדמים, ככה המקום שהם מתאימו לו בהתחלה והם לא בעצם הולכים כברירת מחדל, ככה זה עוזר להם אחר כך, הם מתחברים למקום והם פועלים איתו ביחד. הרבה פעמים בציונות הדתית מדברים על העניין הזה של ישיבות שהן פנימיות, ועל הקושי של ילד בן 14 או ילדה בת 14 לצאת מהבית וללמוד מחוץ לבית. בגוש הציון יש הרבה מאוד אפשרויות לתיכוניסטים להישאר בבית ועדיין לקבל חינוך שהוא נחשב תורני יותר וישיבתי.
נכון, יש לנו כאילו בתי ספר שהם בעצם, אתה לומד בישיבה אפילו עד מאוחר, ואחר כך מגיע הביתה, כי גם מאמינים פה בחינוך של הבית, אבל גם מאמינים פה בחינוך של הנוער, שכמה שהוא יכול לעשות, והוא יכול להתאים את עצמו ולהיות ביחד, לחיות עם עוד חברים באותו חדר, וממש, איך מתנהלים הדברים, והנוער פה מסוגל לזה, ומביא פה גם נוער ממקומות אחרים, שהם לא בהכרח מפה, מגוש עציון, לדוגמה פנימיה פה, נווה שמואל, שנמצאת פה, שהיא גם עם אנשים פה שהם מאוד רחוקים, וגם עם המון נוער מפה מגוש עציון. וביחד צריכים לבנות איזה שהם חיים, לצד, לדוגמה, עוד בתי ספר שנמצאים ממש לאדם או ישיבות, שהם חיים את אותה דרך, עם פשוט שהם נמצאים בבית, כן. חוזרים על הבית כל יום. וכיושב ראש מועצת הנוער, עד כמה אתם מעורבים בהחלטות שקורות כאן בגוש? אנחנו בעצם, בתור המטרה שלנו, היא לעשות פה טוב לנוער. אנחנו רוצים כל דבר שהנוער פה צריך, אנחנו נפעל בשביל לקדם אותו, ולעזור להם כמה שצריך. ובמידה ואנחנו צריכים איזושהי עזרה פה, אנחנו באמת מתקבלים בזרועות פתוחות ויכולים לדבר איתם. יפה, ואני מקווה שגם צריכים לרתום את הנוער למען הקהילה. לא רק נוער למען נוער. מגיע ועוזר, אם צריך אותו, מגיע כולו. יפה, נתיב קארו, תודה רבה לך שהיית איתנו. ועכשיו, קפיצה קטנה למקום מדהים, שאני בטוחה שרובכם עוד לא שמעתם עליו, אבל הוא בהחלט שווה ביקור, בית הברכה, ליל ביטון רוזן. אז הגענו, חוות ארץ האלים, כאן בגוש עציון, חווה שלפי השמועות מאוד מאוד מיוחדת, יש כאן גם אטרקציות, גם גן אירועים, כל מיני דברים טובים ומיוחדים, ואיתנו כבר נמצא מנהל החווה, ליאור. ליאור, צהריים טובים, מה שלומך? ברוכים הבאים חברים, ברוך השם, בסדר גמור. מה אנחנו הולכים לראות פה היום? אין סוף של אטרקציות, אירועים, לינה, ספורט אתגרי, חייבר, טרקטורונים, הכל מהכל. כמובן הצופים מכירים, ומי שלא מכיר שירשום תקלה לעצמו, ומוזמנים לחוות איתנו את הכל ביחד. אני כבר מתרגש, נראה לי שהולך להיות מאוד כיף. אחריך, ליאור. יאללה, יח. אז ליאור, הגענו כאן בעצם לאולם האירועים שלכם, גן האירועים שלכם. אנחנו באזור השוקק חיים, שלצערנו זה המצב כרגע, אבל אירועים, בר מצוות, צמחות, מסיבות, חתונות. בימים כתיקונם, עכשיו לצערנו אנחנו רואים פה את כל ה... כיסאות מקופלים, אנחנו רואים כאן את השולחנות, הכל עומד. נחכה לקהל שיגיע בעזרת השם, הכל יהיה מאחורינו, אנחנו לא נשברים משום דבר, וגם הקורונה לא תשבור אותנו. כמה נכנסים כאן ככה ביום יום? 850 איש, גן אירועים עד 850 איש. רחבת ריקודים גדולה לכל האורחים, לרקוד, לשמוח. יש פה את כל הוורסיות של אופציה של אירועים, עם כל הסמכות, עם אופציה של לינה אחרי האירוע. לא חייבים לנסוע הביתה, חבר'ה שתו, לא שתו, נשארים לישון. באחריות. בדיוק, ככה הכל מסודר ומתוקתק. וגם, כמובן, לשמוח ולרקוד כאן אצלנו בארץ ישראל, בגוש עציון, שזאת זכות גדולה. הכי חשוב, זה הכי חשוב. נמשיך לתחנה הבאה. יאללה, בכיף. ליאור, הגענו פה לחייבר, למעשה, מגוון בעלי חיים מאוד מיוחד, ספר לנו. יש לכם פה מגוון בעלי קרניים נדירים, מרעמים, יחמורים, נקודים, אייל אדום, אייל נקוד, כל הזנים, כל המינים, חוויה מיוחדת, לומדים בעלי קרניים, מה ניתן לעשות שופר, לא ניתן, כל ההדרכה השלמה, עופות, יונקים, מכל טוב... לא מכל קרן ניתן לעשות שופר. נכון, יש לך קרניים שנושרות, קרניים שהם רק עצם, קרניים ש... יש לזה איזה עולם שלם של... ואתה ספציפית, איזה צליל שופר אתה הכי אוהב? של איזה חיה? זה יש לך כל מיני, אבל יעל זה משהו מיוחד, וגם ראם זה משהו מיוחד, אבל... הם גם היקרות ביותר? אלה, יש לך כל מיני, יש לך כדור, יש לך כל מיני, הם נדירות. זה לא כל אחד יש מזה שופרות, אבל כמו שאתם רואים, עולם שלם של חי, שזה... גם זה שם המקום, חוות ארץ האיילים, האיילים שפה, גם כן כל זן והאיכות שלו, זנים רק שהנקבות, רק הזכרים, כל אחד... תורה שלמה. אז במסגרת החוויה שהם מגיעים לכאן, משפחות, יחידים, מה בעצם הם חווים כאן? מקבלים דפי הדרכה, יש הדרכה גם ויזואלית של מדריך, יש דפים שעושים הדרכה עצמאית, כל אחד לומד, אתה יודע, אתה רואה, לא כל אחד יודע מה זה תלה, מה זה גדי, מה זה... לומדים את כל, אופר, הם לומדים את כל הדברים האלה, רואים, עושים סיבוב גם, יש להם יותר מגע עם החיות, חוץ מהטלוויזיה, הם רואים את זה פיזית בעיניים, גם יכולים להכיל, פינות ליטוף, הכל כאן. מי שאוהב אקסטרים. יש לו פה איזה משהו ככה מאתגר לעשות בחווה? יש לנו מלבד האקסטרים גם חנות ספציפית לחיתולים למבוגרים בשביל האקסטרים הזה. עכשיו אנחנו נלך לראות את זה ואתה תבין למה. אני הולך אחריך. יאללה. אז הגענו בעצם למקום שדרוש בו חיתולים למבוגרים, ככה אתה אומר. לדובדבן שבקצפת, בהחלט חיתולים למבוגרים. יש פה איזה אומגה קטנטנה. משהו קטן, כמו שאתם רואים, תן לכם נתונים עליה, זה 400 מטר קו. בוא נתקדם, אני רוצה שתראה לנו מקרוב.
אז בוא תהיה איתנו, תגיד לי רק על מה אנחנו מדברים, לאן הגענו? שני קבלים מעל ודי גן עדן, אם מי שנופל מבין לאן הוא הולך. קבל אחד 400 מטר, קבל אחד 600 מטר, 120-130 גובה מהקבל לוודי. ואנחנו כבר רואים פה בן אדם שמוכן לגלישה, נכון? עוד שנייה הוא יוצא לדרך הבחור. אתה מפחד? לא, הכל טוב. כן? פעם ראשונה שאתה ככה עושה את הגלישה הזאת? לא, נפקע יצא לי הרבה פעמים. וואלה, גיבור גדול? אז אנחנו בעצם פה מחכים לתחילת הגלישה של מי? אורי. תחילת הגלישה של אורי. בסדר גמור. יוצא לדרך. חברים, אתם מוכנים? כן. שמרו על עצמכם, בהצלחה. בהצלחה, תודה רבה. אז ליאור, אנחנו עכשיו ממש סיימנו סיור בחוות עץ האיילים. מזמינים את כולם להגיע? ברוכים הבאים, תמיד מוזמנים, רק בשמחות ורק בריאות. אז האמת שזה לא רק בריאות, זה גם באמת לחזק את העסקים החשובים כאן בגוש עציון. תבואו. אשריכם, תבואו, חייבים לבוא. אבל עם חיתולים. למבוגרים. יפה מאוד, תודה רבה ליאור. ברוכים הבאים, אחי, להתראות. אז אנחנו כן סיימנו כאן באמת את הסיור שלנו בחוות ארץ האיילים. אתם יותר ממוזמנים להגיע, עדיין פתוחים, נצלו את הזמן, תבואו. האומגה הכי גדולה במזרח התיכון כולו, שאני גרה, אני לא יודעת כמה מרחק ממנה, אולי קילומטר, מפחדת ממש ממש לעשות אותה. אז יום אחד יהיה לי אומץ ואני אהיה גיבורה, כמו אורי שכטר, סגן ראש המועצה, שלום שלום. שלום וברכה. אתה עוסק בלי סוף בכל מה שקשור להתנדבות וחסד בגוש עציון ומחוצה לה. בוא תספר קצת על הפעילות הזו. קצת על הנתונים בגוש עציון, אני אגלה לך סוד שאת לא יודעת. גוש עציון זה המקום, גם באופן יחסי וגם באופן מוחלט, עם הכי הרבה מתנדבים במדינת ישראל. פר תושב. גם מוחלט וגם יחסי, מ-180 מתנסים במדינת ישראל, מתנס גוש עציון. יש לו הכי הרבה מתנדבים בארץ, ובמגוון מאוד מאוד רחב של התנדבויות. דוגמאות. דוגמאות, קשישים בגנים, זהב בגן, יש לנו את הפינה החמה, שבה ממש כל הזמן מפנקים את החיילים בעוגות, קפה, גם ביום עצמות עושים שם על האש לאלפי חיילים. יש הרבה מאוד דברים טובים שעושים בגוש עציון, גם באירועי חירום. אנחנו מקימים פה מוקד שהוא מוקד ארצי של נוער גוש עציון. בוא תספר, יצרתם מוקד שממש מעכשיו לעכשיו, כשהתחיל הסגר של הקורונה בגל הראשון, תספר מה בעצם עשיתם, שאני חושבת שעשה מאוד מאוד טוב, בעיקר למבוגרים. אז המוקד הזה גם מתעסק במבוגרי גוש עציון, אבל אנחנו תמיד גם מסתכלים החוצה. קודם כל מבוגרי גוש עציון, אני אלך קודמים, מה שנקרא, כזה המבוגרים שלנו קודמים, הם דאגו, המוקד הזה, לכל מבוגר פה, שלהתקשר אליו, לדעת מה מצבו, אם צריך לקנות לו תרופות, אז לקנות לו תרופות, אם צריך להביא לי, לעשות לו קניות ברמי לוי, על מנת שהוא לא ייחשף קניות. ולאורך כל התקופה הזאת המוקד הזה עובד ובאמת דואג לקשישים ולאנשים נוספים שהם בסיכון, על מנת שהם לא ייצאו למקומות ציבוריים ולא ייחשפו למגפה הזאת של הקורונה. כן, שאנחנו מחכים שכבר תעלה מכאן, בינתיים היא תופסת את כל תשומת הלב הציבורית. כשרגע לפני ההתפרצות הזאת היה ברור שכל הזמן אנחנו נדבר על ריבונות, אוטוטו ריבונות ביהודה ושומרון, אוטוטו ריבונות בגוש עציון. מה אתה חושב, שאיפה אנחנו צריכים, איך להתייחס לזה עכשיו? אני כרגע לא מתעסק ריבונות, דיברו לפניי, דברו אחריי. אני בעיקר מתעסק באמת שריבונות זה דבר רע, דבר נפלא, אבל אני חושב שצריך להתעסק עכשיו בהרבה מאוד דברים. קודם כל, באמת, מדינת ישראל נמצאת כרגע באיזשהו אירוע שהוא לא רק של מדינת ישראל, הוא כלל עולמי, צריך להתעסק בזה, לעזור. ניתן דוגמה, דיברת על נתינה, יש לנו פה לידינו את העיר ביתר, ששם, אם אצלנו בגוש עציון יש 25-30 חולי קורונה, בביתר עוד מעט מגיעים ל-1,000 חולים. וואו. ילדי גוש עציון שלחו לכל ילדי ביתר שנמצאים בבידוד וחולים, שלחו להם פתקים, מכתבים עם ממתקים כדי לחזק אותם, והם מאוד התרגשו שם וקיבלנו תגובות מהצד השני. אספנו פה ספרים, ספרי קודש בגוש עציון, כי התורה היא אותה תורה, כדי להעביר בביתר, ובסך הכל
על זה אני אמון כסגן ראש המועצה בגוש עציון, להתעסק בדברים האלה, בטוב, בנתינה, ובאמת משתדלים לעשות כמה שיותר. אתה בעצם בתפקידך במילואים לקחת אחריות על חלק מהעשייה בביתר בנושא של הקורונה? כן, מילואים אנחנו עושים, יש בגוש עציון, וכדאי גם אצלך בכפר עציון, מאות, אם לא, אני לא יודע להגיד, אלפי קצינים, מתפקידי מגדים, מחטים, יש ממפאים, המון המון, וגם זה מקרין על זה, הרוח ההתנדבות מקרינה גם על הרצון לצאת לקצונה, ויש פה המון המון קצינים, ואני לא יחיד פה, יש המון המון קצינים בגוש עציון, בכל מיני דרגות שבאמת מסורים, כל אחד בתפקידו, למדינת ישראל. אורי שכטר, סגן ראש המועצה, תודה רבה שהיית איתנו. שיהיה הצלחה. ועכשיו אנחנו לאולפן שלנו של ערוץ 20 בירושלים, עם ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. שלום ברוך. שלום, ערב טוב שרה. אתה ביקרת ביום חמישי האחרון ברמלה ודיברת עם יועצו הקרוב של אבו מאזן, מה אתה שומע ממנו? נכון, במסגרת המאמץ לסכל את החלת הריבונות בשטחי איו"ש, מחפשים הפלסטינים כל אמצעי להשפעה הן על הציבור בישראל ובוודאי גם על ההנהגה. אנחנו פגשנו ביום חמישי האחרון את דוקטור מחמוד הבש, אחד האנשים הקרובים ביותר לאבו מאזן, יועץ שלו, מי שבעבר היה שר לענייני הוואקף, אדם שגם מרבה לפנות לציבור בישראל, הוא פעיל במסגרת ועדת הדו-שיח. במהלך הראיון, ולמרות שהוא היה חלק ממאמץ להשפעה, בכל זאת נאמרו מספר דברים מאוד מאוד חשובים. להבנתנו זו הפעם הראשונה, בתקופה האחרונה, שגורם מאוד קרוב לאבו מאזן, גורם רשמי, אומר למצלמות ישראליות, ייתכן שאנחנו חוזרים למאבק המזוין, לא עוד מאבק עממי בלבד, אלא למאבק המזוין. אני מציע שנצפה במספר קטעים מהרעיון, שנשדר בהמשך במהדורה, ולאחר מכן תחזרו אליי, נאמר עוד מספר הערות על הרעיון המיוחד הזה. בבקשה. דם 1% من الأرض الفلسطينية يعني أن على إسرائيل أن تتحمل مسؤولية 100% عن كل المناطق الفلسطينية. 1% يساوي 100%. لا فرق عندنا بين ضم سنتيمتر واحد من أرض فلسطين أو ضم كل الأرض الفلسطينية أو الإعلان عن ضم كل الأرض الفلسطينية. سنستمر في النضال. قاومناكم وحاربناكم 100 سنة وليس لدينا مانع أن نحاربكم 100 سنة أخرى من أجل قيام دولة فلسطين. أبو مازن في كل بيت فلسطيني حتى في بيوت حماس أبو مازن هو قائد ورئيس الشعب الفلسطيني. ما بيننا وبينكم أن إسرائيل تحتل أرضنا والشعب الفلسطيني كله سوف يقاوم هذا الاحتلال والمقاومة الشعبية هي خيار استراتيجي لنا. كل فلسطيني هو مشروع مقاومة. إذا أقدمت إسرائيل على الضم سيكون كل ما حدث خلال 100 سنة الماضية أمرا بسيطا بالقياس إلى ما يمكن أن يحدث. انتبهوا جيدا، الأمور ليست سهلة. الأمور ليست سهلة، لا تلعبوا بالنار. بقاء الاحتلال سيتعبنا، ولكنه أيضا سيتعبكم كثيرا. نحن ندفع ثمن وجود الاحتلال، ولكن أنتم أيضا عليكم أن تكونوا مستعدين لدفع ثمن باهظ لبقاء الاحتلال. هل تريدون منا أن نعود إلى الكفاح المسلح؟ إذا كنتم تريدون ذلك لن يكون هناك خيارات. هل تريدون ذلك؟ דברים ברורים לחלוטין, לא צריך פרשנות, הם נאמרים אל מול המצלמה. דברים נוספים שנאמרו בראיון ונשדר כאמור בהמשך. אני חייבת לשאול אותך, אתה שומע אותי? בבקשה, כן, שרה. ברוך, אתה שומע אותי? כן. אני שואלת, עד כמה בעיניך עלול להיות מצב שבו הוא מנצל את הבמה שאתה נותן לו כדי להלך אימים, אבל לא באמת מתכוון לכך? עד מאוד, עד מאוד, ולכן הדגשנו את זה בפתח הדברים. את זוכרת שכבר פה באולפן הבאנו דברים של סאיב עריקאת, את זוכרת שהבאנו דברים של אנשים מקורבים מאוד לאבו מאזן,
שחזרו על הדברים האלה, אבל צריך לציין, בחודשים האחרונים הרשות הפלסטינית הפתיעה גורמים רבים, כאשר היא נתקעה את היחסים עם ישראל, כאשר היא הולכת למופע אחדות עם החמאס, למרות כל הבעיות בין הפתח לחמאס, את הדברים האלה צריך לקחת בחשבון כאופציה שהיא תיתכן, אחרת הוא לא היה אומר אותם בצורה כזאת נחרצת לחלוטין. Okay. כן. לצד זאת הוא גם okay, מדבר ברוך על... אוקיי, ברוך ידי, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, הכל טוב. תודה, תודה. תודה. עכשיו אנחנו לקובי פינקלר, פרשננו לעניין הצבא וביטחון. אנחנו שומעים מברוך ידיד על איומים מצד הרשות הפלסטינית. איך צהל נערך ליום של הריבונות? קודם כל הוא נערך בצורה כזאת שהוא מכין גדודים, מכין חטיבות, מכין את הצבא למעשה לשלושה תרחישים אפשריים. וזאת תפיסת העולם שלו. מעט מאוד אנשים ראו עם בכלל את המפות. ומי שנחשף אליהם יודע רק את חלקיותם של המפות. כלומר, אם זה תהיה ריבונות בבקעת הירדן, זאת תהיה תמונה אחרת. אם תהיה בגב ההר, זאת תהיה תמונה אחרת. ובוודאי, אם תכלול את חלקים נרחבים מיהודה ושומרון, היא תהיה הרבה יותר רחבה. עכשיו, לכן... צהל כל הזמן עסוק במה שקורה, ולהוריד את הטרור, לכסח מכסחת הדשא, ובהפרות סדר שיש, וכו' וכו'. יש איזשהו גוף שבעצם מכין את היום שאחרי? כן, בוודאי. אז כאן למעשה פיקוד המרכז, עם המפקד החדש שלו, תמיר ידעי, שגם היה שבועיים בבידוד, אבל תוך כדי כך עשה גם החפיפה עם המפקד הקודם נדב פרדן. מה שהם עשו, הם עשו למעשה שלושה תרחישים. התרחיש הקל, שבה מדובר על ריבונות על היישובים הישראלים, היהודים בבקעת הירדן בעיקר, גלגל, פצאל, שכבר בלאו הכי היו קיימים, לא מפריע לאף אחד. אז הערכה שלהם זה הסתיים בהפרות סדר מקומיות, סמוך לחסמים, למחסומים ביהודה ושומרון השונים. כאשר תהיה הרחבה לכך, כלומר מדובר גם על שטחים חקלאיים, וישנם הרבה כאלה גם בבקעת הירדן וגם באזורים אחרים, אז הצפי הוא להרבה יותר התגברות, אבל גם עדיין עם שליטה. כלומר זה תהיה ירידה מתוך הערים לכיוון כבישים, כמו כביש 60, כמו כבישים אחרים ביהודה ושומרון. התרחיש הגדול יותר והפסימי יותר והמרחיק לכת יותר, ולכך גם צהל מכין את הכוחות שלו, והכין את הכוחות שלו, זה לא רק שבמחר יודיעו על ריבונות, לכן צהל היה צריך להיערך למקרה שבאמת הפתח והתנזים לוקחים את הנשקים שלהם, מצטרפים, כלומר ירי על הצירים, אותם אירועים שחווינו אותם לצערנו בעבר, גם כאן בגוש עציון, בדרך שהגעתי לכאן, הסיפורים המזעזעים של משפחות שלמות שאיבדו את יקיריהם. אי אז לפני 25 שנים. נכון. ולכן המציאות הזאת שבצהל נערכים. לכן גם ההערכה בצהל היא אחרת מאשר ההערכה בקבינטים אחרים. הם נותנים את כל תמונת המצב, את כל תמונת הראייה הכללית. כלומר, מה יקרה במידה ויהיה אירוע כזה, מה יהיה במידה ויהיה אירוע כזה. לכן אמן מאוד שותף כאן, אפילו שותף סוד. למעשה מי שעוסק בכך בפועל, כפי שאמרתי, זה פיקוד המרכז והרמטכ"ל, כאשר סגן הרמטכ"ל למעשה עוסק בכל הזמן הפנוי שלו, אם אפשר לומר כך, בנושא הקורונה. יש מפות? הרי אין מפות בעצם כרגע לריבונות. נכון, אין מפות מסודרות. יש מפות שמתרשמות כל מיני רישומים וכל מיני אזורים ומה עלול ומה עשוי להיות. איכן יכולה להיות מציאות כזאת, איכן יכולה להיות מציאות כזאת. למשל, כל המרחב הנפלא שמקיף אותנו כאן, דרך נווה דניאל ואלעזר וביתר עילית, ומאחורינו גם חלחול. אז איפה עובר הגבול? למשל, כרמי צור, כאן מאחוריי, היא יישוב מבודד. גם היום יישוב מבודד, והיא תישאר גם לפי המפות החדשות שכולם מסכים עליה לצערנו, שהיא תישאר יישוב מבודד. איך יגנו עליה? סיפור שגוש קטיף יכול לחזור כאן לחלוטין. סיפור שנצרים, צפון גוש קטיף, אני מזכיר לצופים שלנו. וזה מביא את האמביוולנטיות של באמת גורמים בתוך ההתיישבות לתוכנית הריבונות, שבאמת האם זה החלת ריבונות נקודה, בלי לקבל את החלק של הקמת מדינה פלסטינית, ואז צהל נשאר עכשיו בין, לצורך העניין, גוש עציון, בין מרכז הגוש לבין כרמי צור, כפי שהוא נמצא עכשיו. אני רוצה לשאול אותך לגבי צהל והקורונה. אנחנו רואים מספרים הולכים ועולים של כאלה שנמצאים בבידוד. כמה? מה אומרים המספרים? אז קודם כל, באמת המספרים המאומתים, הם הולכים ועולים בצורה מאוד משמעותית. רק לסבר את העין ואת האוזן של הצופים שלנו הערב הזה, כאן מגוש עציון. ביום שישי, ביום חמישי בערב, היו כ-663 מאומתים.
הערב הזה ישנם 801 מאומתים, כלומר מדובר פה במספרים מאוד משמעותיים. כן. זה גידול אדיר. ישנם למעלה מ-10,600 חיילים שנמצאים בבידוד. שזה כבר... המון. אני זה... לא אומרים בשידור כמה חיילים יש בזמן נכון. נתון לצבא, אבל... לא בשידור, כן. אבל זה מספר מאוד מאוד משמעותי. מאוד משמעותי, וביניהם קצינים בכירים, כולל הרמטכ"ל, כולל שר הביטחון, והעובדה הזאת... עד כמה זה משליך על הפעילות של הצבא? הוא משליך בצורה מאוד משמעותית לגבי נושא האימונים. כל נושא האימונים של חיילי המילואים בצהל עד סוף שנת 2020 מבוטלים. היה צריך להיות תרגיל גדול מאוד בתחילת ספטמבר, הרמטכ"ל ביטל אותו בשבוע שעבר. חיילי מילואים שנקראים לדגל לצורך פיקוד העורף נמצאים במסורה. החיילים עובדים בקפסולות. החיילים שיוצאים הביתה נדרשים לא להיות יותר מאשר עם 5 בני אדם אחרים, חוץ מאשר בני המשפחה הגרעינית שלהם. חיילים שחוזרים, חיילים שחזרו הבוקר, אחרי שהייתה להם חופשה, מי ישמע מיום 5 בערב עד הבוקר, עם מעט מאוד אנשים שיכולים להיות איתם, נדרשים מהשעה הזאת שאת ואני מדברים, להיכנס ל5 ימי בידוד, משהו כזה בצבא. רק אז הם יחזרו ליחידה האורגנית שלהם. בקיצור, זה משבש מאוד, זה גם מן הסתם עולה הרבה מאוד כסף, כל הבידודים וההרחקות. זה פחות הכסף. הכסף הגדול הוא שברגע שמדינת ישראל הוציאה את המיליארדים על מענקים ודברים נוספים, זה יגרע. ברגע שהרמטכ"ל מבקש עכשיו התוספת של 2, 3, 4 מיליארד שקלים, לא במהרה זה הולך, וגנץ לא כל כך ביחד עם הראש שלו, ביחד עם כוכבי, כיוון שהוא מסתכל על עוד שנה וחצי, הוא חושב שיהיה רמטכ"ל לפי הבנתו, ולכן ההסתכלות הזאת היא מאוד מאוד רחבת היקף, בניגוד לדעתו של כוכבי. מעניין. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שרה. אנחנו להפסקה קצרה, ואני מחכה לשלמה נאמן, עוד מעט אנחנו שותים כאן יין. כבר חוזרים. שבנו אליכם במשדר מיוחד, משדרים ריבונות מגוש עציון, ואנחנו נמצאים באמת ככה מאחורי המצלמה, כל נוף הארץ, אשקלון, אשדוד, תל אביב, יש יום ראות נהדרת, אבל זה מול השמש השוקעת, אז אנחנו לא נוכל לצלם לכם, אתם רק צריכים להאמין לי, ונעים פה ויפה כמו שגוש עציון יודעת להיות בלילות הקיץ הנעימים, ומצטרף אליי עכשיו הושעיה הררי, מנהל אגף תכנון ובקרה במועצה, שלום. שלום וברכה. מה שקורה זה שגוש עציון מתפתחת בקצב C והכבישים לא כל כך התפתחו, כך שהפכנו להיות, אתה יודע, פעם היו דיווחי תנועה עם ההליקופטרים האלה וההליקופטר היה רק במרכז, אם היו פעם שומעים את גוש עציון בדיווחי תנועה הייתי חושבת שזה ימות המשיח, והנה אנחנו מככבים לחלוטין. כן, נכון. מיקרופון לפה. כן, אז היום באמת קרוב מצב התנועה בכי רע בגוש עציון, מכל הכיוונים, גם במזרח הגוש, גם במרכז הגוש, מערב הגוש לכיוון ירושלים, גם הרבה פעמים ציר עוקף, עוקף וואלג'ה, כי יש תאונות דרכים בציר, ובאמת מצבנו לא טוב, אבל יש תכנונים לשנים הקרובות קדימה. יאללה, בוא תספר. אז קודם כל חשוב, כשמספרים דבר כזה, להגיד גם תודה. שלא נשכח כמובן תודה לשרי התחבורה הקודמים, השר קאץ והשר סמוטריץ', שכל אחד בזמנו, כשהוא היה בתפקיד, אז עזר לנו לקידום הפרויקטים. אנחנו כמובן בטוחים שגם השרה רגב תיתן לנו ותעזר לנו לקדם את הדברים, ולא לשכוח את ידידנו כמה תחבורה ששותף שלנו בכל התהליכים. אז בשלב ראשון אני רוצה לספר לכם מסוף, מסוף גוש עציון, שהולך להיות ממש סמוך לצומת, הולך לכלול שני חלקים, חלק אחד שיהווה מיני תחנה מרכזית, שאנשים יוכלו להגיע ולעלות על האוטובוסים גם לירושלים וגם לדרום, לכיוון קריית ארבע. וחלק דרומי יותר שיאפשר חנייה של למעלה מ-200 מכוניות, שאנשים יוכלו לחנות ולהגיע לאוטובוסים, יהיה חניון לאופניים. לצורך העניין אנחנו גם מפתחים שביל אופניים, שביל רגלי, שיהיה מאלון שבות עד לצומת הגוש, שאנשים יוכלו לעלות לתחבורה ציבורית. תשמע, אנשים עכשיו מניעים את הרכב שלהם במרכז וזהו, כבר ארזו, הם כבר פה. הם ארזו, יש לנו קרוב ל-10,000 יחידות דיור שבתכנון יהיה מקום לכולם. אוקיי. עוד מעט אנחנו נגמור לפתח את הכבישים וכולם יוכלו להגיע ולגור כאן. בעזרת השם. אם נמשיך קצת דרום אלינו, זה שתוקף עוקף אל לב יהודה, עוקף אל הרוב, שהוא בעצם, מבחינתנו זה עד כרמי צור, הוא ממשיך עוד דרומה, כביש ששאר קילומטר. מה לגבי כביש המנהרות שתמיד פקוק? כביש המנהרות הוא מחולק למספר מקטעים, אנחנו רואים עבודה מסיבית מאוד בחלק שקרוב לירושלים, שהוא בעצם מרוזמרין
עד ל... חופרים עוד מנהרה ענקית ועוד גשר, זה פשוט מפעל הנדסי מרשים. עושים בפועל, פותחים מנהרה משני הצדים שלה, בונים גשר מדהים. מתי זה מוכן? אני רושמת. סוף הפרויקט, 5 שנים. אבל הוא ייפתח בשלבים. יש לנו מנהרה קצרה שבעוד שנה, מנהרה ארוכה שבעוד 3 שנים, אחר כך משפצים את המנהרות הקיימות, זה ייקח עוד 1.5-2 שנים, אבל עוד חזון המועד, עוד 5 שנים יהיה לנו כביש אוטוסטרדה, שתי נתיבים. וחשוב להגיד גם שיהיה לנו פה פרויקט חדש, חדיש בארץ, אין דבר כזה, נת"צ מתחלף, נתיב תחבורה ציבורית שבבוקר יהיה לכיוון ירושלים, בחזור, שאנשים חוזרים אחרי צהריים יהיה לכיוון הגוש, אין פרויקט כזה בארץ, אותו מסלול, תחבורה ציבורית לשני הכיוונים. מתי רכבת לירושלים? רכבת לירושלים, עוד חזון המועד. תודה רבה, הושעיה הררי, מנהל אגף תכנון ובקרה במועצה אזורית גוש עציון. ועכשיו אנחנו אומרים שלום להלל ביטון. קודם כל, היה לך יום נפלא בגוש עציון, אנחנו רואים. כן, היה לנו יום נפלא, מקסים, תמיד אנחנו שמחים לטייל בארץ ישראל היפה והפורחת. ואני שמח גם שאתם והצופים שלנו בבית כמובן נהניתם מהדברים. לחלוטין. טוב, אבל אנחנו איתך בענייני קורונה, וגם אני מבינה שערכת ראיון עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. כן, כן, נכון. אז היום באמת היינו במשרד הבריאות ושוחחנו עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. באמת הייתה שיחה ככה משמעותית. יולי בין היתר התייחס למינוי הצפוי של פרופסור ברבש להיות פרויקטור הקורונה. מה שככה אנחנו מבינים ממנו עדיין לא סופי. בניגוד לדיווחים הרבים, המינוי של פרופסור ברבש עדיין לא סופי. זה באמת משהו שהוא אומר, בזמן הקרוב נכריע, אבל יש עוד מועמדים ככה בכירים. לפני שאנחנו נצפה בו, גם נספר לך שרה ולצופים היקרים שבמהלך הרעיון ניסינו ככה להבין משר הבריאות, האם הוא מתחרט על המינוי, האם הוא חושב שמגפת הקורונה תיבלם בזמן הקרוב, ויתרה מכך, האם מדינת ישראל הולכת לסגר על כל הדברים האלה, יהיה את התשובה היום במהדורה המרכזית בשעה 8 עם ליטל שמש, אבל אנחנו עכשיו נצפה בקטע קטן מתוך הרעיון עם שר הבריאות יולי אדלשטיין. שלום לשר הבריאות יולי אדלשטיין. שלום וברכה. פרופסור ברבש ככל הנראה יהיה הפרויקטור לענייני הקורונה. מה היו תחומי האחריות שלו? עדיין זה לא סופי, יש עדיין מגעים עם כמה אנשים טובים וראויים. כל עוד שזה לא נחתם, כל עוד שבאמת הבן אדם לא נכנס לעבודה, אני רואה את זה כלא סופי, יש כרגע עדיין מספר מועמדים טובים וראויים כולם, לכן אני מאוד נזהר מלזרוק שמות, כי אחר כך נוצר רושם שמישהו יותר טוב ממישהו אחר, ופרופסור ברבש הוא אדם סופר ראוי והוא באמת אחד מהם. אני מאוד מקווה שבאמת, כמו שאתה הנחת, שעוד הערב או מחר אנחנו נודיע, אבל אני גם לא רוצה לעשות עוול לאותו אדם טוב וחשוב שיבוא. כן, אז באמת ככה שר אדלשטיין מתייחס למינוי הצפוי של פרופסור ברבש. יתרה מכך, מגפת הקורונה. כמה אתה מתרשם מתחושת בלבול וחוסר שליטה במשרד, מנסים למנות פרויקטור, יש ביקורת של שר הבריאות על המינוי, עד כמה אתה מרגיש שיש ככה, שהם לא עם הידיים על המושכות? כן, אז לגבי תחושתי חד וחלק, יש באמת תחושה, כמו גם של הציבור, וזה מה שאנחנו שאלנו את שר הבריאות, האם באמת יש איזשהו פער מבחינת הניהול של מערכת הבריאות, לרבות משרד הבריאות, בין הגל הראשון שהתחושה הציבורית הייתה טובה, לבין התחושה בגל השני, כרגע, שמרגישים שכמו שאת אומרת, אין ידיים על המושכות, אין מכוון, אין מנהל מוגדר וברור. אני רק יכול להגיד ככה בקצרה, ששר הבריאות לא כל כך אהב לשמוע את הדברים, והוא ענה להם ברעיון המלא, ששודר כבר הערב במשדר המרכזי עם ליטל שמש. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. בשמחה רבה, תמשיכו ליהנות. כן, ועכשיו אנחנו לרעיון שקיימנו מוקדם יותר עם אליזה קרימלובסקי, שיש לה לא רק ילדים כאן ולא רק נכדים כאן, גם נינים ונינות, הנה. אנחנו אליזה קרימלובסקי, שלום. שלום, שלום. גם את יכולה להוריד, או שתשאירי ככה, את יודעת? ברוכים הבאים לאלון שבות, לגוש עציון, לבית שלנו. ולך יש בגוש עציון 4 ילדים, נכדים וגם נינות, איך קוראים לכן? הדס. ו? שלומית.
ושלומית, איפה את גרה? באלון שבות. למה עכשיו את גרה באלון שבות? בגלל שאבא שלנו בבידוד. בבידוד, אבא שלנו בבידוד. באפרת. ובעצם אתם ארבע דורות כאן בגוש. והגעת לכאן בעקבות הילדים. בעקבות הילדים שלי פתחתי פה עסק בכפר עציון, חנות בנות פסיה שהיה לי בתל אביב. אני מאוד מרוצה וטוב לי כאן. והדבר הכי הכי יפה זה שאני נוסעת כאן עם האוטו שלי, ומכל פינה צץ לי ילד אחר, נכד אחר, נין אחר. זה משהו לא יאמן. אני ממש לא יכולה אף פעם לנסוע חלק אפילו. ותמיד אני פוגשת את ילדיי ואת נכדיי ואת ניניי. נהדר. תספרי לי מה זה גוש עציון בשבילך להסתובב כאן. אנחנו נמצאים סוף יולי, בחוץ, ונעים פה ונחמד. אז חוץ מהאוויר הטוב שיש בגוש עציון, מה גוש עציון בשבילך? גוש עציון בשבילי זה מקום שחזרנו אליו. אני זוכרת שכשאנחנו באנו לטייל כאן, אני ובעלי, זיכרונו לברכה, באנו לטייל כאן אחרי מלחמת ששת הימים, שהיה הנהירה לכאן, שעברתי בשערי היישוב, אני הרגשתי, אלוהים, אני מכיר, המקום הזה הוא כאילו שייך לי, כאילו אני צריכה להיות שם. ובאנו בעקבות הבת הגדולה שלי ובעלה, שהם גרו, הם כבר גרים כאן כמעט עוד מעט 30 שנה, והיא משכה לי את כל הילדים, את הבן שלי, ואחר כך עוד בת שלי, ואחר כך עוד בת שלי, ואחר כך אני באתי בעקבותיהם, וטוב לי פה, ואני נהנית, אנשים פה נהדרים, התקבלתי פה כל כך יפה, גם ילדיי, וכל המשפחה שלי, ממש טוב כאן. יפה, וגם אני יכולה להגיד שהחנות נהדרת, חנות להלבשת תחתונה, אז אנחנו לא נרחיב בעניין הזה, והדר ושחר, נכון? אמרנו? הדס ושלומית, מה קשור הדר ושחר? הדס ושלומית, מה אתם יכולות להגיד על גוש עציון? אתם אוהבות את גוש עציון? כן. כן? מה הכי? להסתובב. להסתובב? כן. ואת? כן, להסתובב, גם להסתובב הרבה. הרבה. ויש לכם הרבה בני דודים ודודים, נכון? נכון מאוד. אתם יודעות מה זה האלון הבודד? שמעתם עליו פעם? לא. לא? סבתא תיקח אתכם לטיול. כן, הבן שלי הוא מדריך טיולים, אשר קרימולובסקי, והוא ממש לקח אותי יום אחד והראה לי שהאלון הבודד חידשו את המקום וסידרו אותו, ואנשים יכולים לבוא ולטייל שם ולקרוא כל מה שעבר על הגוש ועל האלון הבודד. כל הסיפור כתוב שם. אליזה קרימלובסקי, תודה רבה. אני מאחלת לך עוד הרבה דורות לראות כאן בגוש. תודה, תודה. אני לא אגיד לכם את מספר ילדיי, זאת אומרת, נכדיי ונינם. לא נגיד, כן ירבו, ובני נינים עד 120. תודה רבה. תודה רבה. שבנו אליכם בגוש עציון, משדר ריבונות מיוחד, והנה מצטרף אליי שוב שלום הנאמן, ראש המועצה, שלום. שוב ערב טוב. ובתחילת המשדר הזה אמרתי חבל שאין כאן יין, הופ, הבאת יין. ביקשת, קיבלת. ככה זה. חבל שלא דיברת על משהו. ככה זה בגוש עציון. אתה רק אומר, בוא מקבל. יאללה, אתה מוזג לנו. היין של גוש עציון. הוא נקרא אלון הבודד. יין נקרא אלון הבודד. אלון הבודד. אז עד שאתה מוזג לנו, בוא תסביר לנו. אני אמזוג ואתה תסביר מה הסיפור של אלון הבודד. הסיפור של אלון הבודד, הרבה מכירים אותו, זה סיפור ממש מיתולוגי של גוש עציון, זה אלון שהוא היה העץ היחיד. רגע, נעשה ככה כמו שאמורים, נכון? יש איזה עניין כזה לעשות ככה ולסובב. לא הצלחתי עם הטיפה הזו. זה בסדר, זה בסדר. כן. יש לך לאן לשאוב הנושא המזיגה, אבל יש העיקר, העיקר זה השתייה, לא המזיגה. ברמנית אני כנראה לא. אוקיי, אבל לשתות אני יודעת מצוין. כן, אלון הבודד זה האלון שלנו, שהוא היה בעצם אלון, שאלון שבות, היישוב הגדול שלנו גם על שמו. אפשר לראות אותו מכאן? בוא נראה אם אתה... אפשר לראות את הכיוון אתה שלו. אתה לא, אתה יכול לראות רק כן, את הכיוון. זה האלון, זה העץ. אבל צריך לסובב את המצלמה, כן, ואפשר לראות את האלון עצמו. הוא היה עץ בעצם בולט מאוד בשטח, כי שום דבר לא צמח פה ושום דבר, ולא היה כנף בית בין מלחמת השחרור למלחמת ששת הימים. יתומי כפר עציון בעצם עלו לגבעות מסביב כדי לצפות למקום, לכיוון שהיה להם פעם בית, והם גם ידעו שפעם יהיה להם שם בית. זהו, זה האלון.
כן. אז אותו אלון שאליו שאפו והסתכלו, הפך להיות אלון שבות. בעצם שווים לאלון. ראשוני השווים היו בני כפר עציון וחנן פורט, שככה הוביל את השיבה הביתה, הלך ללוי אשכול, אז ראש הממשלה, ואמר, אנחנו רוצים לחזור הביתה. אלה היו ילדים בני 20 שאיבדו את ההורים שלהם, את האבות בגוש, 17 שנה קודם לכן, 19 שנה, ודרשו, ולוי אשכול אמר להם, קינדרלך, לכו הביתה. עלו קינדרלך. עלו קינדרלך. עלו קינדרלך, תעלו, הוא שאל, מה אתם רוצים? רוצים לעלות לקרקע. עלו קינדרלך, כך הוא אמר להם, והם אכן עלו. זה היה ממש 3 חודשים אחרי מלחמת ששת הימים. זה היישוב הראשון שקם אחרי ששת הימים ביהודה ושומרון. ובעצם אנחנו בגוש ציון מימשנו את זכות השיבה שלנו. הקמנו כאן התיישבות מפוארת לפני מלחמת העצמאות שהוחרבה, ובאמת היא קמה לתחייה. ועכשיו אמרנו כמה תושבים הגיעו? אנחנו היום בכל חבל הציון למעלה מ-100,000 תושבים. במועצה האזורית שלנו זה 25,000 תושבים, והיד עוד נטויה. אנחנו ממש בונים על ההתפתחות של האזור. דיברתם כאן על בניית הכבישים. כבישים זה בעצם הריבונות בפועל, כי כבישים נותנים להתיישבות, להיות מבוססת, להתפתח, לבנות דירות, לבנות מוסדות חינוך, לבנות תעשייה. זה הדבר האמיתי. אורכי חיים, כבישים זה אורכי חיים. אז יש לי כמה שאלות קשות לשאול אותך, באמת, אז תתכונן, אבל לפני כן, כדי שזה יעבור לך חלק, אנחנו נעשה לחיים, לחיים, לחיי גוש עציון, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. יפה. אז עכשיו אני שואל אותך שאלה קשה, אתה איש ליכוד? אני חבר ליכוד. מאוכזב מנתניהו? אני משתדל בחיים כמה שפחות להיות מאוכזב, יותר לצפות על העתיד, וגם מנתניהו אני מצפה ממנו עדיין. אבל באמת עבדת קשה, אני מניחה, בבחירות, אבל באופן כללי חשוב לך הליכוד, אתה מאמין בנתניהו, והנה אנחנו רואים מצב, נעזוב עכשיו את מה שקורה ברחובות ואת הקורונה, שהריבונות שהוא עבד עליה, כן? זה הוא שעבד עליה, אבל הנה זה לא... בסופו של דבר זה נשאר על הנייר, אנחנו לא רואים התקדמות בשטח. עדיין לא רואים התקדמות, אנחנו עדיין מאמינים בזה, אנחנו מבינים גם שחלה תפנית לא חיובית בארצות הברית, שבעצם כאשר היינו, טסנו לוושינגטון והיינו איתו שם, ושמענו שם מגורמים הכי בכירים בארצות הברית את אמירות הריבונות ואת תמהיל התוכנית, היא הייתה נשמעת אחרת. אנחנו תמכנו בה בכל הלב וממש בכל הכוח, התראיינו, גם אני בערוץ 20 התראיינתי על הנושא הזה, אבל הדבר הזה קיבל תפנית, הם ממש עשו רוורס, הם מדברים בשפה של התוכנית הזאת צריכה להוביל למדינה פלסטינאית, כאילו שזה העיקר בתוכנית. אם זה העיקר בתוכנית, תודה לא צריך, אנחנו לא שם, לא באנו לשם, תמיד רצו להקים כאן מדינה פלסטינאית ותמיד לא אימנו בזה ולא נאמין בזה ולא נאפשר לזה לקום. ובכל זאת אני חוזרת לנתניהו כמי שהוביל את המהלך הזה. אתה בקשר איתו, זה בכלל על השולחן, זה אנחנו משדרים ריבונות מגוש הציון, זה מגיע ל10 קילומטרים למשרד ראש הממשלה? אנחנו בקשר עם משרד ראש הממשלה, עם ראש הממשלה, וכן, הדבר הזה ממש בעבודה, בעבודה קשה, בעיקר מול ארצות הברית, ואני חושב ששם עיקר המחסום. אני מקווה שראש הממשלה ידע לטפל בזה. לא חושב שיש עוד אדם בעולם שמסוגל, מבחינתי, לקחת מטוס, לטוס לבית הלבן, לשלוף את הנשיא מהחדר ולהגיד, תקשיב, הבטחת לעם ישראל, הבטחת גם לבוחריך, בוחריך שלך, האבנגליסטים בארצות הברית, אתה עוד שנייה הולך לקלפי אצלך בארצות הברית, מה תגיד להם? אנחנו מצפים ממך, ואנחנו מצפים ממש לביצוע של התוכנית הזאת. אני חושב שלמרות שהתקלה הזאת היא כנראה קורית בבית הלבן, היחיד שמסוגל לטפל בתקלה הזאת זה ראש הממשלה שלנו. כמו שאמרת, עבדנו קשה כדי שיהיה ראש ממשלה, ציפינו ממנו להיות ראש ממשלת ריבונות, ואנחנו עדיין מצפים ועומדים איתן במקום הזה. יכול להיות שהוא לא יכול להקשיב כי יש המון רעש מחוץ לבית שלו? אני רואה שיש רעש מחוץ לבית שלו, אבל מי אנחנו, אנשי ימין, לא יכולים להתלונן על הדבר הזה. אנחנו לימודי הפגנות, אנחנו גם לימודי הניסיון שהפגנות לא עוזרות. בסופו של דבר, מנהיג... בזה אני ממש לא מסכימה איתך. את חושבת שעוזרות? ודאי.
כן, ראינו גם את אוסלו, גם את נתקות, כל ההפגנות בסופו של דבר לא עוצרו תהליכים מדיניים, ואני רוצה להגיד לראש הממשלה שלנו, תלמד מעמיתיך בשמאל, ההפגנות לא יזיזו להם, גם לך שלא יזיזו ההפגנות, אתה צריך פשוט לקדם את המדיניות שלך, לשם כך נבחרת, יש לך רוב בעם, וכמה קולות שיש בחוץ, אתה צריך להקשיב להם, כי אתה מנהיג של כל העם, אבל בסופו של דבר ליישם מדיניות שעל פיה נבחרת ולשמה נבחרת. כמי שבאמת איש ימין כבר הרבה שנים ומכיר הפגנות אלו, מה אתה חושב על האלימות שהתפתחה בשולי הפגנות? צריך לומר, רוב האנשים באים להפגין כי הם רוצים להפגין, אבל השוליים הולכים ותופסים מקום. חמור מאוד. תמיד היה חמור, ואני חושב שזה חמור ביותר. בסופו של דבר, הרי אתם רוצים לומר איזשהו מסר. המסר שלכם הוא לעם ישראל. אתם מאבדים אותי. אתם יודעים, אחד החברים שלח לי הודעה במוצאי שבת. למה לא רואים אותך בהפגנה על זכויות העצמאים? אז אני אומר, קודם כל, אתם קובעים את ההפגנה חצי שעה אחרי שבת, ויש לי פה שעה וחצי נסיעה לכיכר בתל אביב. אז אתם כבר מראש, כשאתם קובעים את ההפגנה, אתם מצפים שאני לא אגיע. דבר ראשון. דבר שני, בסוף צועקים ביבי הביתה. אני, יש לי מסר אחר, אני גם רוצה לדאוג לעצמאים. אנחנו עושים את זה כאן בגוש עציון, לעצמאים שלנו במסגרת המקומית, אבל אנחנו באמת כואבים את כאבם של אותם אנשים שנמצאים במצוקה, ואנחנו כן רוצים לדבר איתם ועליהם ולעזור להם. אתם לוקחים את המקום הזה למאבק פוליטי, אתם רוצים לשלוח את ביבי הביתה, איבדתם אותי, איבדתם אותנו, האלימות היא קודם כל פוגעת במסר שלכם. אתם רוצים להיות שם, אז תעזמי, השוטרים יטפלו בכם, ולא אנחנו. כן, טוב, שלא יחשבו שאנחנו פה נהנתנים, מדברים על אלה שמפגינים על שאין להם כסף ושותים יין. קיבלנו את היין הזה, בכלל אפילו זה היה מתנה נהדרת, וחוץ מזה כשיש צרות חייבים איזה משקה, נכון? ממש. בלי זה אי אפשר להסתדר. זה לימדו אותנו החסידים. כן. גם ברוסיה יודעים מה זה... באמת בעיקר ברוסיה. מה זה להטביע את יגוננו בקצת אלכוהול. אז בואו נדבר ככה לקראת סיום, ואנחנו עוד מעט נראה כתבה שהלל ביטון הכין על תיירות כאן בגוש עציון. מרכיב שהולך ותופס נפח בגוש עציון, ובאמת התיירות גם עולה, גם תיירות פנים וגם מבחוץ מגיעים. ממש, כן, מבחוץ עכשיו פחות בימי קורונה עליזים, אבל באמת מתפתח מאוד. הגוש הוא נגיש, הגוש הוא יפה, המזג אוויר פה מצוין, העסקים פה מתפתחים, אוכל מצוין, אתרים נהדרים. השילוב שיש כאן בין הארכיאולוגיה, בין ארץ אבות, בין המורשת הזאת, שהאזור הזה קורן במורשת הזאת מצד אחד. מצד שני, אנשים עושים פה חיים, באמת, זה גם תיירות, אבל זה גם שמחות. אנשים באים לכאן לחגוג חתונות, בר מצוות, יש כאן אולמות, גני אירועים ממש ממש יפים, מפוארים, גם תראו את זה בכתבה. באמת זה מקום שהוא מזמין, ותדעו לכם, שמחים לראות כל אחד מעם ישראל. יש כאן רוכבי אופניים ומרוצי מכוניות ישנות, עתיקות, שמתקיימים פה בתיאום עם כוחות הביטחון והמשטרה. וואו, את זה גם אני לא ידעתי. כן. לא שיש לי איזה רכב עתיק. גרוט אוראלי, כן, מסתובב פה. בעצם הרכב שלי די עתיק, אולי הוא יתקבל את החרות. גרוט אוראלי מסתובב פה בהחלט. וגם כמו שאמרתי, מורשת, האזור הזה ממש מלא בכל טוב. אנחנו עכשיו מסתכלים ככה מאחורי המצלמה, והשמש שוקעת לאיטה, וזה ממש מקסים. אולי נוריד את הקופסה שם של ההוגיות של רחלי, ונוכל לראות את השמש שוקעת לה פחות או יותר מעל אשקלון. אתם יודעים שאתם חושבים על גוש עציון, אתם חושבים אולי מרכז פחות או יותר, כמו ירושלים, נכון? אנחנו בין אשדוד לאשקלון. כן, וקו הרוחב שלנו הוא בערך אשקלון, כשירושלים היא מול אשדוד. רחוב הצפונית למשל לירושלים, ותל אביב כמובן צפונית לירושלים. טוב, לא הצלחתם ממש ממש ליהנות ממה שאנחנו רואים כאן. תצטרכו להגיע. תודה רבה לך, שלמה נאמן. שוב נעשה לחיים. לחיים, תודה שהגעתם. לחיים, לחיי גוש עציון ולחיי הריבונות. ועכשיו, הכתבה שהלל ביטון רוזן הכין עם כמה תיירנים כאן, בעין סג'מה, הנה. אז אנחנו עדיין כאן ביום כיף שלנו בגוש עציון. הגענו לאזור של מעיין. אמרו לי, כל מי שאחראי על תיירות, על כל הפנאי, הכיף, החיות, המאכלים, הלינה, נמצא כאן, מחכה לנו,
וכבר אני קולט ככה בזווית העין כמה אנשים נחמדים שמחכים לי עם כל מיני מתאמים, אז הם קוראים לי, בואו ככה נצטרף אליהם. ואתה בעצם הבן אדם שהביא את האוכל, אז אנחנו נתחיל איתך. מה שלומך? ברוך השם, טוב. מה אנחנו רואים כאן על השולחן? חומוס הארץ, חומוס גרגרי, חומוס פלאפל, חומוס סביח, פיתות, לימונדה. אז אנחנו תכף גם נראיין אותך וככה נקבל לך יותר פירוט. ויש כאן גם את תחייה, את אחראית על הלינה בגוש עציון, אם מישהו רוצה לישון וליהנות, זה אצלך. נכון, אצלנו יש חן לאירוח בחוות קשואלה, זו חווה חקלאית עיירותית, ויש גם חן מקום ללינה, למשפחות ולקבוצות, וגם מוסיפים סדנאות ופעילויות ל... ואם אני צריך מדריך טיולים, את יכולה להמליץ לי על מישהו? אהלן, מעניינים, בנימין מבית ספר שדה כפר עציון, תסכים בעיקר בטיולים, גם מאירוח מצימר ועד אכסניה פשוטה, אבל בעיקר טיולים, זו המומחיות הגדולה שלנו. יפה מאוד, ואם ככה רוצים זה אטרקציה, משהו, חיות, עניינים, אנחנו פונים? שלמה, בחיות של שלמה. הבנתי שיש לך איזה נחש קטן ככה להראות לנו. יש לי איזה גודל שאתה רוצה, קטן, גדול, מלוח, מתוק, משהו. מה זה הגדול ככה שנבין רק? פיתון בורמזי. נחש שיכול להגיע ל-6.5 מטר בטבע, רוצה לראות אותו? אני מאוד רוצה לראות אותו, אבל לפני כן אני רוצה לאכול משהו קטן. אנחנו נמצאים עם תחייה בן דוד, מנהלת חוות קשואלה. מה זה קשואלה ומה יש בחווה הזאת? זו חווה חקלאית, תיירותית. בעצם אנחנו נמצאים שם עם עדר של כבשים. נמצאים, יוצאים למראה, שומרים על האדמות שם. התחלנו מכל התחום של החקלאות והמשכנו, הרחבנו לחן אירוח. אנחנו מארחים שם אנשים ללינה, קבוצות ומשפחות בעיקר, שמגיעים ללינה וגם לאירוח של סדנאות ופעילויות. קשואלה היה כינוי של לוחם פלמח, קראו לו יעקב זרחי. הוא היה צריך לצאת עם שיירת הל"ה שהיו בדרכם לגוש עציון, שהיה תחת מצור. הוא היה לוחם צעיר בן 17 כשנהרג, וקשואלה היה הכינוי שלו, וכך אנחנו מרגישים שאנחנו יושבים בגבעות, במורדות של המערביים של גוש עציון. זה ככה האזור שבו הם לא הצליחו להגיע, אבל אנחנו כאן בשביל לשמור על האדמות פה. כמה מרגש שבחרתם לקרוא על שם של גיבור שנפל נער בעצם על הגנת הארץ, ובזכותו ובזכותם אנחנו כאן, כל הכבוד. נכון, ממש ככה, ואנחנו באמת מזמינים את כל הציבור מכל הארץ להגיע לגוש עציון. ברוכים הבאים לגוש עציון, חבל ארץ מעולה לטייל גם באוגוסט. אוגוסט נעים פה, קריר מעל 900 מטר מעל פני הים. אתה בעצם מתחרה עם האוויר הרים צהול כיין של ירושלים. אנחנו אחים בדם ובנפש, ירושלים וגוש עציון קשורים היסטורית. אני יכול לתת לך פה מעיין, נשתכשך פה, נקבע עם מים לזחול בה, הרים לטפס עליהם, סיפורים היסטוריים, מורשת, מי אברהם אבינו בדרך האבות, דרך כל הצאצאים, דוד המלך, החשמונאים. מה שאתה רואה עכשיו זה את ואדי גן עדן, כך קראו לו מתיישבי גוש עציון בשנות ה-40, נחל שגם יש בו נטיעות של המתיישבים בו לאורך השנים, גם נוף טבעי, גם אתם שומעים פה את הילדים משתכשכים במעיין, כרגע הוא תפוס, אז אנחנו... אסור לנו כמובן לצלם אותו, בגלל ששם ילדים מתרחצים, אבל יש פה גם את הדבר הזה. בהחלט, ואתם יכולים לראות פה באמת את הנוף היפהפה, ירוק, גם בשיא הקיץ, וגם נעים פה. אני רק דבר אחד חייב להגיד. כאשר אמרו לי, אתה בא היום לגוש עציון, יהיה פה חם, יהיה פה חם, ונעים לי. פשוט נעים לי. בהחלט. זה היתרון הגדול פה. כבר בשנות ה-40 הבינו שהמקום הזה מעולה מבחינת מזג אוויר. אז היה פה בתי הערכה כבר אז, גם עד היום יש לנו פה בתי הערכה. שי עגנון התארח פה ועוד גדולי הסופרים, כי הבינו שפה לא צריך להפעיל מזגן. הוא טבעי מגיע. בנימין, תודה רבה. בכיף, בהצלחה. יש לנו את חומוס הארץ, פתחתי אותו בכפר עציון לפני 4.5 שנים. היה רעיון להביא חומוס לגוש עציון, שהיה חסר. וזהו, ופתחנו חומוסייה, התחלנו לאט, וזה התקדם מאוד מאוד מהר. אנשים אהבו את החומוס, ישראלים אוהבים חומוס. מה אפשר למצוא במסעדה חוץ מחומוס, או שמתמקדים במנה הזאת? העיקר זה החומוס, זה הלב של המקום, אבל יש גם צ'יפס, ויש גם פלאפל, ויש סלט, ושקשוקה, כל מה שחומוסייה טובה צריכה שיהיה בה. ברוך השם יש. אתה סיפרת לי שחומוס זה ממש לא מאכל ערבי. זה אפילו עוד מהתנך. נכון, נכון מאוד. חומוס אנחנו שומעים עליו עוד ממגילת רות, שבועז מזמין אותה לטבול את פיתה בחומץ. בעצם חומץ זה חומוס
במקור השם חומוס זה חמיצה, לא חומוס. אז רות המואביה נגבה חומוס. בדיוק, בדיוק. השורשים של דוד המלך התחילו בחומוס. זה חבל מן, זה פרסום ראשוני אצלנו כאן בערוץ 20. זה שוס. דוד המלך הסתובב פה בגוש עציון, הוא ראה את הצון שלו פה, כל מה שקרה קרה פה, זה מרכז הארץ תכלס. אז מן הסתם... פה זה שלנו, חברים, לא להתבלבל, פה זה שלנו. ועכשיו בנוגע למסעדה, קורונה, איך עוברת עליך התקופה הזאת? זו תקופה מאתגרת מאוד, אבל אנחנו מקבלים את זה בשמחה ובאהבה, זה מה שיש. אנחנו עובדים לפי התקנות כמובן, כל מה שצריך, שומרים על מרחק, שומרים על הניקיון והכל. בעזרת השם מקווים שאנשים יוכלו להמשיך לאכול חומוס. אז אנחנו מתחילים את הרעיון הבא, ללא ספק אחד הרעיונות המיוחדים שיצא לי לעשות, עם שני אנשים. אנחנו נמצאים עם קה ועם שלמה. נכון. שלמה מהחיות של שלמה. יש לנו בעצם גן חיות פרטי, חוות חיות אקזוטיות, שקוראים לה החיות של שלמה. זה בעצם שם העסק שהקמתי לפני 11 שנה. ויש לנו שם מגוון ענק של חיות אקזוטיות, החל מטרנטולות ועקרבים ועד גמלים. מטרנטולות ועקרבים ועד גמלים, ואנחנו פה רואים חיה מיוחדת במינה, שהיא ללא ספק אקזוטית. כן, מה שיש לנו כאן זה הפיתון הבורמזי, נחש שיכול להגיע ל-6.5 מטר. יש לנו בחווה המון המון מינים, עשרות מינים שונים של נחשים, כולל נחשים מהגדולים בעולם כמו האנקונדה, והפיתון המרושת, ופיתונים בורמזי, ועוד המון המון מינים שונים של זעמנים. יש לנו לטעות כוח, לטעת כוח בגודל של 2.5 מטר, המון המון המון, חמורים, גמלים, מה שרוצים, בהחלט אטרקציה. אוקיי, אז פה יש לנו חיית כיס אוסטרלית. איזה בעל חיים חי באוסטרליה ויש לו כיס? קנגרו? יפה מאוד, אז הולכים לראות עכשיו משהו אחר. זה הכיס נאי הדואה. חברים, גם סטנדאפיסט וגם יש לו חוות חיות. אז זה הכיס נאי הדואה. הנה, הוא אומר לנו שלום. כן, זה הכל שהוא משמיע כשהוא קצת עליו. צהריים טובים גם לך. הנה, זה חיית כיס אוסטרלית שלמעשה חיה על עצים. יש לו עיניים גדולות כדי לראות בחושך. וזנב ארוך לשמור את זה. תביא, יש לך אותו טמי, תביא. והוא גם אוהב לקפוץ ולדעות בין העצים, זה מה שיפה בו. זה נקרא כיס נאי הדואה, כי בעצם קופץ מעץ לעץ, ובקפיצה אחת הוא יכול להגיע ל-50 מטר. אנחנו נגיד לך תודה רבה, וכל מי שרוצה באמת חוויה כל כך מיוחדת עם הילדים, או אפילו מבוגרים, אני נהנה לגמרי. תודה רבה, שלמה. תודה רבה לכם, ואתם מוזמנים, שימו בווייז, החיות של שלמה, ייקח אתכם ישר במקום, אפשר גם לחפש בפייסבוק, החיות של שלמה. אני מאמין שיש כבר כמה שהם בדרך. תודה. תודה רבה לכם. אני ברשותכם מעדיפה את הדובי הקטן מאשר הנחש הזה, אבל בכל מקרה כל שלל החיות האלה כאן בגוש עציון. אנחנו על הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם כאן מגוש עציון עם הרוח הנעימה של הערב הקיצי הזה, ולפני שאנחנו מסיימים את שעתיים השידורים, שעתיים ששידרנו כאן משדר מיוחד של ריבונות בגוש עציון, קובי פינקלר פרשננו לענייני צבא וביטחון, לפני המהדורה עדכון שלך על מעצר של חוליה שהייתה בדרך לבית אל. כן, אנחנו מדברים פה על גוש עציון, אנחנו מדברים על אזור אחר בבנימין, לא רחוק מכאן, 20 קילומטר בקו אווירי, ומסתבר שהטרור לא פוסק. גם בימים הללו של הקורונה, כביכול שקט, אנחנו, כמו שאת אמרת, מרגישים את האוויר הצונן והנעים, והשקיעה מאחורינו, אבל מתחת לפני השטח רוכשת פעילות טרור, וביום שישי אחר הצהריים מגיע מידע ממוקד משירות הביטחון הכללי, על כך שחוליה של שלושה מחבלים, מהכפר ג'ילזון, כפר של החמאס ליד רמאללה, מתכוונת לבצע פיגוע של השלכת מטען וירי מרכב חולף לעבר בתי היישוב בבית אל. הם יודעים שהיישוב הזה יישוב דתי, סגור בשבת, כלומר כולם ספונים בבתיהם, והרבה אנשים מתפללים עכשיו בחצרות ומחוץ לבתים, וזאת הייתה התוכנית שלהם. השבק וצהל מגיעים אליהם מבעוד מועד, בסופו של דבר עוצרים אותם, אבל זה מלמד עד כמה הטרור גם כאן לא פוסק. זה מלמד גם עד כמה החשיבות של שליטה ביטחונית של צהל לא רק בשטחי C, אלא גם בשטחי B ובשטחי A היא חשובה.
כלומר, החלטה להוציא את צהל מהמקומות האלה עלולה חלילה לעלות בחיי אדם. מאוד, הנה כאן יש לא רחק מאיתנו, כביש 60, בין הקטע של גוש עציון, של צומת גוש עציון, לבין אל הרוב, בואכה חלחול. זה קטע שלפי המפות, לפחות שקיבלו את המפקדים בפיקוד המרכז ואחרים, אמור להיות בשליטה פלסטינאית, איך ייסו עליו? גם היום כל הזמן מיידים עליו בו אבנים וחפצים אחרים. בהחלט הצודקת. וכמו שאתה אומר, בג'ילזון פעילות, אני מניחה, סמויה, שאחר כך הפכה לגלויה, עוצרים חוליה, ובאמת חיילי צהל עושים את העבודה השקטה, ומאפשרים לכולנו לישון בשקט. אגב, לא רק לתושבי יהודה ושומרון, אלא העובדה שאיתם הם נלחמים, ופה נמצא קו הלוחמה והחיכוך, מונע מאותם כוחות טרור לזלוג לתוך ישראל הקטנה, מה שנקרא. תודה רבה לך. תודה. קובי פינקלר, ליטל שמש, אנחנו אחרי יום שידורי מיוחד כאן בערוץ 20, היינו בחוות יאיר, היינו בשומרון, היינו באריאל, ועכשיו כאן מגוש עציון. מדברים על ריבונות, מקווים לריבונות, מקווים שנתניהו לא יאכזב.